חיים עד שהדברים ככה יתפרסו בעולמות וחיים טובים השם ישמור עליכם. שבחי ירושלים את אדוני שמעון בר יוחאי, שכל מי שאומר לחיים, נאחזים בעילנא דחייה, נאחזים בעץ החיים, שאם חס ושלום נגזר על מישהו מיתה, באותו רגע מתהפך. איך אומר רבי נחמן מברסלב, יש עניין שיתהפך, הכל לטובה ולברכה. אז איך שאומרים לחיים, זה הכל מתהפך לחיים. לכן חשוב להגיד לחיים, ולא לחיים, חיים עובד בשוק, זה שותף שלי. זה לחיים, זה לא לחיים. אז בעזרת השם בכוונה, סברי מרנן. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בעזרת השם יתברך, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. חטאתי, עריתי, פשעתי, והרי אני מתחרט חרטה גמורה. והרי אני מקבל עליי, בעזרת השם יתברך, מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמרת בקולו. אני אגיד פסוק בסוף תענו אמן. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו אמן. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו אמן. אנו ליה וליעננו הכל לחי העולמים אמן. אחים יקרים, ברשות הרב שליטה, שיחיה אמן, שדי יאריך ימיו בטוב ושנותיו הנעימים, יזכה בעזרת השם לעשות חי, להגדיל תורה ולהאדירה אמן, ואל שדי ימלא כל משאלותי בכם לטובה אמן. אתם שלום, ביתכם שלום, וכל אשר לכם שלום, בעזרת השם, בתורה ויראת שמיים, סייעתא דשמיא גדולה, פרנסה טובה, חוכמה בינה ודעת, יראת שמיים, אמונה, ביטחון וכות בה השם יתברך.
כל אשר תפנו תשכילו ותצליחו לעולם, אמן ואמן כן ירצון. יש עניין תמיד בברכות להגיד לעולם. כל אשר תפנו תשכילו ותצליחו לעולם, יהיה לכם פרנסה טובה לעולם, אמן. העניין של לעולם זה איך שלא תסובב את הדברים, כך יהיה לעולם. יש בזה סוד גדול בעניין הזה, לא נאריך בזה. אני רוצה לתפוס נקודה חשובה לפני שנתחיל בשיעור, זה יהיה הקדמה, זה יהיה הפתיח בעזרת השם. כתוב בזוהר הקדוש שזה לעומת זה ברא אלוקים. יש סתרא דקדושה ויש סתרא אחא. יש עילנא דחיה ויש עילנא דמותא בר מינן. יש עץ החיים ויש עץ המוות, לא עלינו לא לכם. יש את הקדושה ויש את הסתרא אחא. אין אמצע. תזכרו את הנקודה הזאת לעולם. אין אמצע. כמובן אני מדבר בעזרת השם יתברך, אם יש שאלות, לא להתבייש, להרים את היד. אנחנו פה לומדים ביחד, יגדיל תורה ויאדיר. בעזרת השם, אז לא להתבייש, להרים את היד, הרב לא הבנתי, מחילה. ואיך הרב אומר ככה? יש מרן אחידה שאומר ככה, יש בן ישראל ככה. יש רמב"ם כזה, מה הרב חולק על היד העומר? לא חולק לו כלום, לומדים ביחד. אם יש איזו שאלה ולהקשות, אנחנו ביחד יגדיל תורה ויאדיר בעזרת השם. אז בעזרת השם יתברך אומר הזוהר הקדוש, זה לעומת זה ברא אלוקים. ולעולם אין אמצע. אין דבר כזה פרווה. או רשע בר מינן, או צדיק. אין אמצע, אין דבר כזה באמצע. כן? והוא רחום לכפר עוון. יש בינוני לעניין של מצוות, עבירות וכו'. אבל במציאות כרגע, כל רגע ורגע נתון, או שהאדם הוא צדיק, או שהאדם לא עלינו לא עליכם, חס ושלום רשע. אז אומר הזוהר הקדוש, לעולם יהיה אדם רגיל לפני כל מצווה שהאדם עושה. תזכרו את הדבר הזה, אחים יקרים, אני אוהב אתכם אהבה גדולה. דיינו רק זה, ואני מניח את המיקרופון, אומר לכם, מחילה, אני ממהר עכשיו, יש לי משהו עכשיו בירושלים, תיקון, אני חייב להגיע למערות הכותל עכשיו. לפעמים יש לנו איזה ככה, מזיקים אותנו בכל מיני עניינים, עושים תיקונים לרפואה להציל חיים. אז לפעמים אני עוזב הכל ורץ לשם, בתוך מנהרות הכותל, עושים שם תיקונים של הבן איש חי מספר ראשון חכמים, ומצילים חיים. ממש ממש מצילים חיים, זה לגעת בכיסא הכבוד. איך אמר סידני בבא סאלי עליו השלום? התיקונים האלה מהספר הקדוש של הבן איש חיים, תיקון לעוון עידה, גויה, אשת איש, הפלה, זרע ותנה, חילול שבת, תיקון לרפואה, תיקון לנפטרים, להיפקד לזרע של קיימה, לזכות לאישה טובה, כל הדברים האלה מסביב, אומר הבן איש חי הקדוש, הבבא סאלי על הבן איש חי, שזה דבר שעומד ברומו של העולם. בלי נדר אני אשאיר גם זמן קצת לתיקונים, אני אדבר, אני אסביר את זה. ולא צריך לחכות לשובבים, כי אל תגיד לך שאפנה אשנה, שמה לא תיפנה, מה שיש בכוחי לעשות היום, אני אעשה היום, ואני אפתח את המזל ואת החיים לברכה, לחיים ולא למוות, נקדיש גם לזה. כבודו רצה להגיד משהו, מחילה. כן, שמשמור עליכם. אז הבן ישראל הקדוש מביא בשם הזוהר, שלעולם לפני כל מצווה, אדם יזהר להרהר בתשובה. וזה חובה על כל הרבנים בעם ישראל. על כל גדולי ישראל, לפני שמתחילים שיעור, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם, חטאתי, עליתי, פשעתי. קודם כל זה מצוות עשה מן התורה. ושבת עד אדוני אלוהיך ושמרת בקולו, זה מצוות עשה מן התורה. לפני שמתחילים שיעור, חייבים לעשות את זה. חובה, יתד ולא תימות לעולם, אומר רבי נשחי ומזהיר מהגדול עד לקטן, שלפני שאדם עושה מצווה, ייזהר לעשות תשובה. כי אולי אדם עכשיו ישאיר את החברה בבית. אין חברה, אין העבירה, כן? נגיד, השאיר את העבירה בבית. שמי חיים שלי עכשיו הגיע הרע, וזה אני הולך לשיעור. או שעד לפה ראה איזה ראייה אסורה, נכשל. עבר הלא תטור אחרי לבבכם ואחרי לכם. חז ושלום נכשל בלשון הרע. חז ושלום זה נכשל בביטול תורה. זה בכיבוד הורים. זה חז ושלום בעניין של היסוד. עכשיו הוא בא לומד תורה. במקום שהנשמה שלו תקבל את האור האלוקי של השיעור האדיר הזה, חז ושלום זה הולך לנחשים ולעקרבים. תראו מה אומר הזוהר. זאת אומרת, במקום שלך ישועה, אתה מסתבך עוד יותר אפילו. זה נהיה בבחינה של תוהו ובוהו בר מינן. אתה לוקח את האור האלוקי ומכניס אותו לחס ושלום, למטה, למקום שמחילה מכבודכם, והוא רחום לכפר עוון. לכן חובה, אם אתם רוצים להצליח בחיים, זה המאסטר. אני קורא לזה מאסטר. אני קורא לזה מאסטר. חובה, אתה רוצה ללמוד? האמת שמי שמתוקן גם בנפש שלו, קצת ירגיש מתוקן, הוא לא יכול ללמוד בלי לעשות תשובה. אני לא יכול להיכנס לתורה, לאור האלוקי. לא יכול להיכנס להיכל של המלך בלי לנקות עצמי, להסתדר וכו'.
זה העניין של לעשות תשובה. אז אתה לא יכול לקשור תפילים אחרי שסיימת השיחה, לא אח שלא מה זה, זה שטויות והבלים, ושיחות ולשון הרע וכל מיני שטויות והבלים, ואתה נכנס ישר לתפילים, השם כדי שם צד סיוון הולך תפילים. חס ושלום. חס ושלום, אני קורא לזה חס ושלום. זה לא אני, זה הזוהר. מה המקור? בואו נלך קצת אחורה. פרקי דרבי אליעזר. פרקי דרבי אליעזר, צדיק יסוד עולם, זכותו יגן עלינו אמן. פרק ח', רבי צדוק אומר, רבי צדוק אומר, צדיק יסוד עולם, רבי צדוק אומר, כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת ואינו שומע מאחרים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. בואו נבין רגע את הדיבור הזה לפני שנעמיק בו מה שמביא רבי משחי. פרקי דרבי אליעזר, פרק ח', רבי צדוק אומר, כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת, אינו רואה סימן ברכה לעולם. הוא לא מבדיל, שומר שבת כלחתה, אבל לא עושה הבדלה. כן? והוא גם לא שומע מאחרים הבדלה. אז כתוב, שאינו רואה סימן ברכה לעולם. אתה רוצה להצליח הכי יקר? רוצה פרנסה? רוצה סייעתא דשמיא? גם בלימוד התורה. שהתורה תצלח בידו, יהיה לו סייעתא דשמיא. עם החינוך של הילדים, השלום בית, כל מה שאדם צריך, בעזרת השם יתברך. אז זה לא רואה סימן ברכה לעולם. למה? כי הוא לא הבדיל על היין במוצאי שבת. אז בא איזה בחור בשיעור, קם, אמר לי הרב, אני מרים תהן, מרים תהן, הוא אומר לי הרב, אז אני מקבל על עצמי לעשות הבדלה כל מוצאי שבת. אמרתי לו, אשריך. הוא התחזק מהדיבור הזה. עוד לא המשכתי, רק בהתחלה, מה שנקרא. אמרתי לו, אבל רגע צדיק, אתה שומר שבת? הוא אמר לי, לא. אמרתי לו, אז מחילה, אתה גם לא יכול לעשות הבדלה. הבדלה זה לא עוד מצווה, זה לא כמו שאתה אומר, אדם שם עליו ציצית קטן בשבת, חלק שבת אבל שם עליו טלית קטן. כי זה מצווה בפני עצמה, וזה עבירה, זה לא בעתליה, זה לא תלוי בזה. אתה לא תאבד את כל המצוות. אז אם אדם מחלק שבת, ימשיך ללכת עם טלית קטן, כי המצווה ציצית היא תביא אותו להיות בעל תשובה אמיתי. כי הגמרא במסכת נדרים בדף כ"ה, הגמרא אומרת, וראיתם אותו ושכרתם את כל מצוות אדוני. שקולה מצווה ציצית כנגד כל התורה כולה. אז אם אדם יתמיד במצווה הזאת, ודאי שמצווה גוררת מצווה, וכל שכן זה תורה גוררת תורה, כי זה שקול כנגד כל התורה כולה. אבל אני מקווה שאתם לא הולכים עם גופייה קודנה. אני מקווה מאוד, כי הגופייה קודנה, במקום זה צמים צמר החלים. גופייה אין בעיה, אבל שיהיה צמר החלים. זאת אומרת, גופייה קודנה עולה 30 שקלים, הצמר החלים עולה 130 שקלים. וזה מצוות הזה מן התורה, כן? זה מצוות עשה מן התורה, שכל רגע ורגע שהציצית עליך, שכפץ, אני קורא לזה שכפץ, כן? זכות זה הציל לי את החיים שלי. בהמשך גם אני אספר לכם. אדם פירק עליי מחסנית, היה לי איזה קרב יריות בחוץ לארץ, ירינו אחד בשני מחסנית. הוא יורה, אני יורה, ממש 15-16 כדור. מפרקים אחד על השני במרחק של 2.30. יודעים מה זה 2.30, מושטת יד זה 0. אספר לכם גם מה חוויתי. מה ראיתי למעלה? השם ישמור עליכם, נשתה יברך אתכם, אמן. בסייעתא דשמיא. אז מצווה ציצית, אחים יקרים, לא קוטנה. עם הקוטנה הזאת, תשנו בלילה. עם הגופייה הקוטנה, תשן בלילה. אבל, תחליף, תלך בעזרת השם לחנות של ציציות, תגיד לו, אני רוצה ציצית גופייה, צמר החלים. זה המצווה. זה דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית. זה מצוות עשה מן התורה לכל הדעות. ובזה אדם זוכה לכל ההבטחות, מה שכותב רבי נחמן מברסלב. במצוות ציצית, אם אדם נזהר בה, ינצל מבתי סוהר. ינצל מלילי בלילה שהיא לא תבוא לו. ינצל מעוני, ינצל מחולי, ינצל מטירוף הדעת. מה הוא כותב שם רבי נחמן מברסלב, וגם רבי חיים הלאג'י, בכף החיים. איזה דברים, מה זה תלית קטן? זה כל התורה כולה. כל התורה כולה, כל רגע ורגע אדם מקיים מצוות עשה מן התורה. שהמצווה הזו שקולה כנגד כל התורה כולה. מצווה ציצית. אז זה דווקא מתי מתקיים ברחלים. דווקא שאתה לובש צא ברחלים. בעזרת השם מדבר. זה המצוות הזה מן התורה. זה ככה במאמר מוסגר. אז אומר שבמצוות הבדלה היא תלויה בשמירת שבת. אז אם אדם מחלל שבת, הוא לא יכול להגיד אמרתי בקודש לחול. ככה לא פוסקים. אם הוא יעשה הבדלה, זה ברכה לבטלה. הוא לא יכול להגיד ברוך אתה השם המבדיל בין קודש לחול, כי הוא לא שומר שבת. איזה קודש וזה חול, הכל נהיה חול אצלו. אין קודש, אז אין הבדלה. ורבי צדוק אומר, כל שלא מבדיל על היין במוצאי שבת, ואינו שומע מאחרים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. מפה רק מסר קטן, הלכתי, מה שכותב רבנו עובדיה בשו"ת הרב"ד,
שהרבה אנשים שומעים הבדלה, ואז הוא חוזר הביתה ואומר זהו, שלום עליך נפשי. אני שמעתי הבדלה. אבל מה עם אשתך? מה עם הילדים? מה עם אנשי הבית? למה שהם לא ישמעו הבדלה? אתה שמעת בבית כנסת, אשר לך צדיק. אבל מה עם הבית? מה עם המשפחה? לכן אדם ייזהר כל אחד, כל איש בביתו, בעזרת השם יהיה להם בגלגל הצלה וישמיע להם את ההבדלה. כי כל שלא שומע הבדלה מאחרים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. זה פשט הדברים. על פי הזוהר הקדוש, מסביר רבן איש חי, כל שאינו מבדיל על היין, אין יין אלא דברי תורה. התורה נמשלה ליין, וכל מה שנמשך מהתורה, מצוות, זה יין. כל שאינו מבדיל על היין, לפני שאתה עושה את המצווה או תפילה, אתה לא מבדיל, שאתה אומר חטאתי, אביתי, פשעתי, ואז אתה נהיה בעל תשובה, אתה צדיק. צדיק עושה מצווה, אז המצווה עולה לכתר העליון, למעלה, מגיע גבוה. אבל אם חס ושלום אדם לא עושה תשובה, אז יכול להיות שהוא בגדר רשע. בגדר רשע עושה מצווה, אז האור של המצווה הולך לסתרה אחת, ואז הוא לא מבין. קשר אליי איזה בחור, הוא אומר לי, הרב, אבל אני לא יודע, כפר עליך, תעזור לי, הרב. וואלה, משתדל, הרב, שבת, תפילין, ציצית. מה אתה אומר, אני משתדל? אני אומר, בוא תספר לי על עצמך קצת, בוא נשמע, פתח את הדברים. אני אומר, לא איפה אתה גר? עם מי אתה גר? מה אתה עושה? תספר, אולי נמצא את הבעיה. הוא אומר לי, אני חי עם בחורה. בדירה. אמרתי לו, אז מה אתה רוצה? רגע, תעצור. לפני שתמשיך. אתה חי עם בחורה בדירה, אתה נשוי לה? לא. נכשלים לעבור זה לבטלה ונידה? כן. אמרתי לו, מה אתה רוצה? זהו, מספיק, זה מספיק, דיינו. רוצה לבדוק את המזוזות? רוצה להחליף את התפילין? מה אתה רוצה? להחליף ספר תורה בהיכל? מה אתה רוצה? כולם המזוזות, המזוזות. למה לבדוק את המזוזות? מזוזות כשרות, הכל בסדר, למה התפילין? ברוך השם, תבדוק את עצמך, תעשה בדק בית עם עצמך, אדם פוגם את הפריט, רוצה לבדוק את התפילין. תגיד לי, אם אתה משוגע? אבל באמת, כשהאדם פוגם, אז אין לו דעת, הוא כבר לא רואה את האמת. אז אמרתי לו, תעשה שם, תצא מהבית, עד שתתחתנו. אסף את הדברים, יצא מהבית, אמרתי לו, תשמור נגיעה. תתחיל לעשות תשובה, אל תניח תפילין אחרי נידה וזרע בטלה, כי כל האור הזה הולך לסדרה אחת. אז הוא אומר לי, מה זה, לא אניח תפילין? לא, חס ושלום. זה לא יתקרב אליה. לא נניח תפילין. את המצוות נחזיק חזק. ניפרד מהעבירות. תתחיל ליישר קו עם בורא עולם. ראה אנוכי נותן לפני רגע מהברכה וכללה. את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע. תעשה את הבחירה הזאת. תוריד מסך, תבדיל בין הקודש לחול. אז הנקודה הזאת מאוד חשובה. ואני אמרתי בסייעתא דשמיא, על פי הלימוד הזה, שכל יהודי הוא ברינקס. מה זה ברינקס? ברינקס זה אנגזים, זה החבילות שכל אחד אומר ליד הברינקס, יש כאלה אומרים נוגעים באוטו, אני רוצה שכל הממון הזה יעבור אליי. יש להם כל מיני דמיונות. מה שהאוטו הזה הוליך כל השנה, כל הימי היום שהוא על הכביש, שבור עולם יעביר אליי. אשר לך, למה לא יהיה רצון שיהיה אמן על כל עם ישראל, שכולם יהיו עשירים? שיהיה שפע גדול לכל עם ישראל, תגידו אמן. אבל כל יהודי הוא ברינקס, הכוונה כל יהודי זה שפע אלוקי. אין סוף! אבל אתם רואים את הברינקס איך הם הולכים עם השק? ביד אחת יש את הברזל, ביד השנייה יש את השק עם הכסף. למה? שלא ישדדו אותם. אף פי שאני אומר לכם, היה לי חבר שעובד שם, הוא אומר לי, מנחם, תדע, הכל זה הופעה. אם מישהו מתקרב אליי, אני חייב לתת לו את השק. הכל הופעה, כל העניין של הברזל, אסור כלום, שום דבר, קח את הכסף, לך. נראה לך עכשיו שמתחיל לפתח איזה קבריות באמצע. כלום, הכל זה הופעה, רק שלא ישדדו אותנו, אבל אם מישהו בא פונה, אני אתן לו את השק. סייאל נשמע, זה במאמר מוסגר. אבל כל יהודי חייב שיהיה לו את הברזל ביד, שלא ישדדו אותו. אתה מלא אורות. הגמרא במסכת עירובין, הגמרא אומרת, רקתך כפלח הרימון, רקנים שמחבלים מצוות כרימון. אז כל יהודי הוא עשיר, הוא מולטי מיליארדר מהאורות. כל רגע ורגע מצוות אין סוף. אז עכשיו אתה צריך את הברזל ביד שלא ישדדו אותך. מה זה הברזל? זה התשובה. מי ישדוד אותך? המשחיתים. הרי כל מצווה שאדם עושה הוא בורא מזה שפע גדול. וינועם אדוני אלוהינו עלינו. זה הנועם העליון, אומר רבן איש חי. בשם הרשש הקדוש, רבי שלום שרה בזכותה בגן עלינו, אמן. מוריד שפע גדול למטה. שאלה, מי לוקח את זה? אתה או עשית רעך? מי לוקח את זה? לא כולם יודעים לקחת. אז זורעים בדמעה, ברינה יקצור. לא כולם יודעים לקצור.
יודעים לעשות, לשים את השקל בקופה צדקה, להניח תפילי, להגיד שמה ישראל, ברוך השם. עברנו את זה, למדנו שולחן ערוך, למדנו סימנים, סעיפים, ברוך השם. אבל תכלס עכשיו לקבל את השפע, לא כולם יודעים לעשות את זה. לכן צריך לדעת נקודה מאוד חשובה. גם אם אתה לא מקובל, ואתה לא יודע את כל הייחודים והזיווגים והספירות וכו'. סתם במאמר מוסגר, הייתי אצל רבי דוד חי אבוחצירא בנהריה, אני גדלתי בנהריה, תקופה אבא שלי בת עשור, אמא לא ידעתי איפה, הייתי במשפחה אומנת. משפחה אומנה בנהריה שמו אותי. והייתי קרוב לרבי דוד חי מנהריה, ובאחד מהילולות הלכתי הביתה לרבי דוד, ליוויתי את הרב, היינו קרובים לרב, ובבית שלו משכתי איזה ספר, היה נראה לי עטוף כזה בנייר כסף כזה. ישן, ישן, ספר מאוד ישן. לקחתי את הספר לערך 350-400 דפים בספר. עמודים. ופתחתי את הספר, ממש על ההתחלה עוד לא ראיתי מה כתוב בכלל. מישהו מבני הבית אמר לי, תדע לך שזה הספר של הבבא סאלי. ככה אמר לי, תדע לך, זה הספר של הבבא סאלי. עוד יותר היה לי כיסופים, פתחתי. אמרתי לו, מה זה זה? מסתכל, אני רואה הרבה יהוד כרבקה, יהוד כרבקה, יהוד כרבקה, יהוד כרבקה. והכל ברוך, אתה אדו. ברוך, אולי 30 דפים, רק יהוד כרבקה. אתה עוד 30-40 דפים, י' כ' כ', צירופים, אקה, אלוקים, הכל בצירופים, קודש, שמות קודש של בורא עולם. וכל הייחודים וזיווגים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. כל הספר הזה, 400 עמוד, רק ברכה אחת. תראו מה זה הבבא סאלי, איזה פחד. תראו מה הוא היה מכוון רק בעל נטילת ידיים. איזה מפחיד, כל זה יושב לו על הלב, הוא לא צריך את הספר. זה ספר שהיה בצעירותו. אז אומר הבן איש חי, אפילו אם אתה לא מקובל שזכית למדרגה הזאת, לפחות תעשה תשובה, שתהיה בעל תשובה. תמיד תפחד לא ליפול מהמדרגה הזאת של בעל תשובה, שלא תהיה רשע, שתהיה יהודי כשר. אז כל הזמן אתה מוצא את עצמך, ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי. עברת ברמזור, עבר משהו לא צנוע, בלי כוונה, הרמת או בכוונה, לא יודע כל אחד במקום שלו. הורדת, אין ייאוש, תעשה תשובה. יצא הידע, לא יתעסק איתך, חבל לי לחתי אותו, הוא יעשה תשובה. עזובתי ממנו, משגע אותי, כל רגע, אני מפיל אותו, הוא עושה לי תשובה. כל פעם הוא עולה ומטפס, כל פעם שאתה עושה תשובה, אתה עולה למדרגה יותר גבוה. אתה לנו נס, ניסיון נס להתנוסס. מעלה אותך, השם יתברך כל הזמן, אתה מוסר נפש. ואז יש לך כוח, אתה תמיד שומר על החיות, האלוקות, על היראת שמיים שלך. אז תמיד אני בתשובה, כל הזמן, חטאתי, עליתי, פשעתי, ריבונו שלא מקבל היום מצוות עשי של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד, אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. אתה לא זוכר את המילים האלו? תגיד, אבא, אני אוהב אותך, חטאתי, עליתי, פשעתי. סליחה, אבא, ריבונו של עולם. ואז אתה בעל תשובה. בעל תשובה, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. אתם מבינים על מה אנחנו מדברים? גמרא במסכת ברכות, למד ד' עמוד ב'. מחלוקת רבי אבאו ורבי יוחנן. רמב"ם פסק כמו רבי אבאו. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. דבר גדול ואדיר, אבל איך זוכים להיות בעל תשובה? שתמיד אני עושה תשובה, אני לא חכה ליום כיפור ולא לאלול. אני תמיד חי את אלול. תמיד אלול בלב שלי. ואז שאני מגיע לאלול, קל לי, הלב שלי פתוח. יש לי לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. תמיד לעשות תשובה. בן איש, בן אישה, כולם חייבים בעזרת השם יתברך. נפלת בדבר, תעשה תשובה. גם כשאתה לא יודע, אתה בא ללמוד, תיקון הכללי, נר שבת, הפרשת חלה, כל אחד, תפילין, ציצית. אם אני בא להיכנס לבית הכנסת, אז יהיה מלחד, רשע וערבית. אז אני לא צריך כל פעם, לפני הכניסה, ואז אני ברוך השם לא נחשבתי בכלום, אני בבית כנסת, לומד, מצוות, פעם אחת. אבל אם אני עשיתי תשובה, עשיתי מצווה, והלכתי לאיזה מקום, לא יודע מה, יצאתי למכולת, חזרתי, כשאני חוזר עוד הפעם לעשות מצווה, עוד הפעם אני אעשה תשובה. כמה פעמים, אפילו 100 פעמים ביום, אשר אם תזכרו את הדבר הזה. אני אומר לכם את זה עם יד על הלב, מכל הלב. ראיתי בזה ישועות, ניסים ונפלאות. אחד הדברים הכי חשובים בעולם. ואז לא ננזק ולא ישדדו אותנו. לא ייקחו לנו את האורות. תמיד לעשות תשובה. תמיד לבקש מחילה, סליחה וכפרה מבו בעולם. וכשיש לכם זמן, אז להאריך יותר. רשמנו, בגדנו, גזלנו, וכל המרבה הרי זה משובח. כל מי שמרבה לעשות תשובה, מתקרב עוד ועוד לחי העולמים. אז זה תמיד לפני שיעור, לפני מצווה, כל דבר שאתם עושים, קריאת שמע של המיטה, יש שם כבר את הבידוי. אתם רואים, כבר תקנו חכמים שם את הבידוי. כל דבר שבקדושה, בעזרת השם יתברך, תמיד
רבונו שלום, חטאתי ופשעתי. אל תניח תפילין בלי לעשות תשובה. אל תיכנס לבית הכנסת בלי לעשות תשובה. ואז אתה צדיק, אתה בעל תשובה. ואומר הזוהר הקדוש, ברגע שיהודי אומר חטאתי, אין רשות למלאך המוות לגעת בו. תזכרו את הדבר הזה. אז לא תנזק, יהיה לך ניסים ונפלאות. גם אדם שיוצא לדרך נסיעה, גם יעשה תשובה. נסיעה עכשיו זה חזקת סכנה. כל הדרכים לחזקת סכנה. מהקיטרוג על האדם. לכן אדם יעשה תשובה, עם תפילת הדרך וכו' וכו'. זה ככה במאמר מוסגר. לפני שאני עובר למשהו אחר, יש שאלה על הדבר הזה? התעוררת שאלה? אין שאלה? ברור, הייתי ברור. בעזרת השם מתברך. זה הבדלה להפריד בין הסדרה אחר לקדושה. כן. יפה מאוד, איזה שאלה אשריך. שאלה מתבקשת, אמת. שואל פה היהודי היקר, איך קוראים לך צדיק? שמעון, איך? שמעון. רבי שמעון שואל שאלה אדירה. זה לא קשור לעזיבת החטא? זה מה שאלת? עכשיו שמעון אומר, אני עושה תשובה. אבל החברה בבית, זאת אומרת, אני אגיע לבית. סתם דוגמה, פלוני. לא דווקא חברה. כן, כל אחד. כל אחד משהו. כל אחד במקום שלו. השאלה באמת אם זה לא ייקון דובר, לא ייקון דובר שקרים לנגד עיניים. מה, אני לא משקר? עכשיו אני יודע שעוד מעט אני חוזר לבלגן. הרי מאיפה באנו? באנו מכל הבלגן, אבל לא ויתרנו, חזקנו חזק. נגיד לכם משהו, תגידו את האמת הרב. אני הייתי תקופה בבלגיה, בחוץ לארץ, והייתי שם עם כל מי ומה. הרבה שמות כבר במצבות, הרבה שמות בייצוא וסקיות בבתי סוהר. והוא רפו מחפר אבון. אבל היינו תקופה שם, היינו שומרים על היהודים, הצ'צ'נים, אלבנים, יוגוסלבים. אז היינו קבוצה מאוד מאוד חזקה. והיו לנו הרבה מצבים שהיינו צריכים גם להתחפש. כי אתה לא יכול לעשות דברים שלא יצלמו אותך ושלא ולא ולא. והייתי לפעמים עם מסכה, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. גלוי וידוע לפני בורא העולם, אני נמצא פה במקום הקדוש הזה. אני משתדל לדייק לכם בדברים. הייתי עם מסכה, עם כלי ביד ומשתיק, יושבים חבר'ה, קבוצה מאוד חזקה ורציני וכולי. עכשיו עשינו איזה דבר מסוים, לקחנו להם איזה צ'יצ'ן, איזה ראש אחד עם פיים, מ-S500, פתחנו לו את הדלת, שמנו לו את הברזל בראש, הוצאנו אותו ובאנו אותו אלינו. למשמרת קודש, שמנו אותו למשמרת, עד שיעבירו ויחזירו ליהודים את מה שהם לקחו מהיהודים, את כל המיליונים, ועוד איזה יהודי אחד שהם חטפו אותו. בזמן הזה כולם יש, האינטרפול, כולם מחפשים עכשיו את אותו סיטואציה. כולם עם מסכות, כלים וכו', השם עדי בשמיים בורא עולם. את חטאי אני מזכיר, אבל לטובה. אני קם עם המסכה ועם כלי ביד ומשתיק, אני עומד בפינה ואני מתפלל ערבית. גלוי וידוע לפני בורא עולם. אנשים יושבים, אוכלים ציפורניים, כולם אש. אם נתפסים, זה חטיפה, זה שוד, כל מיני סעיפים, לא מהעולם. זה בקל ככה, איזה חי, חי שנים בצוהר. ככה, לא עלינו לא עליכם. ואני קם, מתפלל ערבית בפינה, בוטח בבורא עולם, יודע שהשם מלך. מתפלל ערבית, חוזר לשבת איתם. החבר'ה מסתכלים אליו, אומרים לי, אדם, דורב, מה יש לך? ככה אתה מתפלל לבורא עולם, אמרתי להם, כן, מה הבעיה? אומרים, מה, מסכה הכלי ביד? אמרתי להם, מה זה הכלי? כלי זה סתם, מה זה לפני בורא עולם? סתם צעצוע. והמסכה, יום יבוא בורא עולם, יקלף לי אותה, לפחות יישאר ממני משהו. הרי מזכחים ומנקים את האדם ביום הדין, לפחות שישאר משהו. איך אמר הגאון מווילנה לאותו רשע מרושע שעבר על כל התורה? ראה אותו, נכנס הגאון מווילנה להעביר את הדרשה בבית כנסת, ראה את אותו רשע בצד. ככה, גוזט, יורק. יורק. אמר לו, מה אתה עושה? מה אתה גוזס ציפורניים ואתה יורק אותם? הוא אומר לו, כן, מה הבעיה? הוא אומר לו, חס ושלום, כתוב במשנה אומרת, רשע זורקן. רשע זורקן, אסור לזרוק ציפורניים ככה לירוק ולזרוק אותם. אישה מעוברת עוברת מעל ציפורן, יכולה להפיל. יש בזה סיטרא אחא וכוח תומה מאוד גדול, אסור לירוק ככה ציפורניים. אז הוא התחיל לזרוק. הוא אומר לו, גבודה, איזה ציפורניים, בכלל אין שבת. בכלל, אשתו לא טובלת במקווה, הילדים שלו לא בבית ספר דתי. הוא לא מחנך אותם לתלמוד תורה והוא מחום לכפר עוון. שזה אחד הדברים הכי קרים לפני בורא עולם. אני לא יכול לדלג על זה. לחנך את הילדים בתלמודי תורה הכי יקרים, עשיתם את התיקון שלכם בעולם. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם,
מי שיגדל את ילדיו בתלמודי תורה, אפילו שהוא עדיין לא שם, אבל הוא לוקח את הצון הזה, צון מרעיתו של בורא עולם, הוא לוקח את התינוקות של בית רבן, ושם אותם בבית ספר דתי, אני אומר לכם, אני שם שתי ידיים על ספר תורה, ואני מעיד עליי שמיים וארץ, שטוב לו שהוא בא לעולם. הוא עשה את התיקון שלו. תקשיבו טוב, אחים יקרים. וזה אחד הדברים הכי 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 קשים לאדם, שהוא נפטר מן העולם אם הוא לא גידל את בניו לתלמוד תורה. אם הוא לא עשה את זה, זה עיקר העונש שלו לעולם הבא. לכן המדרש תנחומה אומר, גדול המחטיאו יותר מהורגו. כאילו רצח את הילדים, הלוואי בא רוצח, לא רוצח, חס ושלום, כן? הלוואי באבא אמינה. הוא החטיא אותם, גידל אותם במקום חילוני, בהשקפות של כפירה, וזנות, ופריצות, ודמים, וכל השטויות והבלים. הנה עכשיו בדרך אליכם שלחו לי שתי סרטונים, שילדה בת 15 מדברת עם ערבי. מישהו חבר מצלם אותו, הוא זורם איתה, מדבר איתה ומביא אותה לסיבוב. איך הוא מביא אותה ממש לעברה? והיא זורמת, ואומרת לו, אני אביא אמצעי מניעה, וכו' וכו'. אתם רואים את זה? הם בוכים. אמרו לי, הרב, מה אפשר לעשות שם איזה סידור שם, בעזרת השם? איזה עונג שבת ככה, סדר וסידור. השתבח הבורא בכל עולמות. ילדה בת 15, ואיך הערבים ביניהם? הוא ערבי, מי יביא אותה? מי זה? איך זה? איך זה? למה? קודם כל את אבא שלה צריך לתפוס, לתת לו כמה כפות טובות, טובות, טובות. ההורים מפקירים את הילדים. אבל אין שאלה, כל אבא נותן לילדה שלו את האייפון, והיא שם זורמת עם כל העולם, ורואה את כל הסדרה של העולם, הוא רוצח אותה, זה לרצוח אותה. הנה הילדים, תראו פה הילדים. ואז אם ארשימו השם, ישרוף אותו, את המחבל הזה עם ספיר נחום, שרצח אותה והתעלל בה. לא מבינים מה זה, בהתחלה זה כסף, בהתחלה זה אקסים ומרצדסים וכל מיני ג'יפים, וזרוקים עליהם כספים וטלפונים, משאירים את הטלפון, ואז היא באיזה משבר, והיא מתקשרת הלו, גוזל, יהודיה, צדיקה, פתאום פונה לערבי, איך הם אוספים אותם, לוקחים אותם, בהתחלה הכל טוב, ואז מתעללים בהם ועונסים אותם, ודברים מאוד קשים. אני על זה ברחתי לחול, אני מעשיתי בבלגיה. כל התיקים שלי זה היה זה. היה לי 32 תיקים. שתי תיקים של רצח ו32 ניסיונות לרצח. עם מטענים ויריות ודקירות ומה לא, והוא רחום מחפר עבון. עזרו שזרקו עליי הרבה תיקים, אבל זה מה שהיה עומד מולי בזמנו. הוצאנו למעלה מ-90 בנות. 90 בנות מכפרים. זה היה מסכה, שתי ברזלים ביד, נכנס לכפר. ערבי מקפל גרני, הוא מעיף לו את המוח. הוא אומר, נקשב ארץ. כאילו זה אחותו של פלוני, ככה, כאילו זה אחותו, חס ושלום. אבל ההורים השנים, הורים השנים לא משגיחים על הילדים, וכשאין את החינוך על פי דעת תורה, על פי התורה בירת שמיים, אז הילדה קלה מהר לי פה לשם. מהר היא נופלת למקומות האלו. אז אם אבא נותן לילדה שלו אייפון, אז הוא צריך להיות ככה וככה גדול, כן? בעת הכבוד המקום, אבל הוא רוצח אותה. ואז שואלים למה, וכמה, ובוכים, ומה לעשות, ובאים אסונות, וצרות, והשם ישמור ויציל. אבל תדעו לכם נאמנה, אני אומר לכם שני ידיים על ספר תורה. כל מי שיעשה מסירות נפש, להכניס את הבנות לבית ספר דתי, ולא חצי עם בנים ובנות וחרטה. באמת! בית ספר דתי באמת, בנות צנועות צדיקות, ובנים בתלמודי תורה, אני אומר לכם, אני שם שתי ידיים על ספר תורה, לפני אלוקי השמיים, ואני נשבע בשמו הגדול, שטוב לו שהוא בא לעולם. טוב לו שהוא בא לעולם. כן, צדיק, יש שאלה שם? אח שלנו גיבור? שכה. אז זה תזכרו את זה חזק, לעשות מסירות נפש. הרבה אנשים עושים מסירות נפש על הרבה דברים, אבל פספסים את הילדים. איך אפשר לאבד את הילדים? והילדים גם רוצים, ופעמים ההורים מעכבים. לא, הסעות, וזה רחוק קצת, וקצת, וקצת. רחוק, עדיף שתלכי רחוק עם היקרה. שלא תגיע הרבה רחוק. שלא תגיע לשפרם, לנצרת, לטייבה ולמשולש. עדיף שתיסעי עוד קצת. שלא תגיע למקומות קשים. לסמים, למלכישוע, לנווה תרצה. לא מבינים את זה. התחננתי למשפחות, התחננתי, בכיתי. ילדה רוצה, אומר לי, בבקשה רב, דבר עם ההורים שלי. וההורים לא, לא רצו. ואחר כך ההורים התחננו לי ובחו לי. בוא תציל לנו את הילדה, אחרי שהיא נהייתה, מכילה מגבותכם, נהייתה זונה בכביש, מכילה מגבותכם. והוא רחום מחפר עוון.
אבל ההורים, אבל השאלים אנחנו, זה ההורים. אבא אומר, לא, תן לו, תן לו, תן לו טלפון. גם אני אין לי טלפון. משחית, רוצח את הילדים. למה, אתה זה הבן שלך? הסוף שלך זה גם אסור. אבל אתה עברת את כל הקפות של החיים, יש לך ניסיון מפה לתאילנד, כבר מואס בכל מיני כי קיבלת הקפות, עכשיו אתה משווה ילד קטן דף חלק, שלא עבר כלום בחיים, כל דבר זה מפתה אותו, כל דבר מעניין אותו, כל דבר הוא כבר רוצה להיות שם. זה דור אחר לגמרי. זה הסוף, אחים יקרים. וצריך ממש להחזיק חזק. ואם אדם לא יחזיק חזק, יבוא על הפנים. יעבור איסורים ותלנות קשות מאוד, רחמנא ליצלן. והוא מוכן לכפר עוון. בקיצור, אחים יקרים, אני תמיד ידעתי, מצווה כנגד מצווה, עבירה כנגד עבירה. אז גם שם שהייתי במסכה עם הכלי, ידעתי שיום יבוא והמסכה הזאת ירד. אני ידעתי שאני אחזור בתשובה שלמה, בעזרת השם, ברצון שלי, במקום שלי, ובורא עולם יעלה עלינו וכולי, וישלים לנו את התשובה, אמן. אז לא משנה מה עובר עליי, תמיד החזקתי חזק במצוות. וזה מה שאני אומר לכולם, לא להתייאש. רבי נחמן הזה הוא קודש קודשים, צדיק יסוד עולם. הלוואי ונזכה להיות חסידים של רבי נחמן. כל אחד חושב שהוא איזה חסיד של רבי נחמן. להיות חסיד שלו זה להיות יהודי כשר, פשוט, והוא קודש קודשים בדור. רבי נחמן אמר, אין ייאוש כלל בעולם. הוא אמר, אני דבר אחד עשיתי. תפסתי את השטן, את העצר הרע, ולקחתי לו את החצים שלו. והורדתי לו מהחצים רק את הייאוש. לא הורדתי כלום. כלום! יכול להיות חילול שבת. יכול להיות גויה, יכול להיות נידה. יכול להיות עבירות קשות. אבל רק אל תתייאשו. זה התלמידים שלי. שאין ייאוש כלל בעולם. אבל לא לקלקל ולהבין את זה הפוך. עושה עבירות, רבי נחמן אמר אין ייאוש. יאנסו אותך בעולם הבא, מה זה אין ייאוש? אתה עולה לקף הכלא, לא תצא משם מאות שנים. מה זה אין ייאוש? לא לקחת את זה לסיטרא אחרא. אין ייאוש, לא ליפול לעצבות ולהחזיק חזק בתורה במצוות. לא לעבירות ואין ייאוש. כמו שיצא הייתי בבאומן, הלכתי שם לקנות איזה סמיכה מגבת. בשוק, נכנסתי לאיזה מקום שם. היה לי 100 דולר, רציתי לפרוט אותם. שאלתי איפה אפשר לפרוט, אמרו לי שם, אתה רואה את המערה הזאת, כנת שם, יפרטו לך אותה. נכנסתי לתוך המערה, אני רואה מלא רוסיות שם, קליפות סיטרא אחרא. צריך זהירות גדולה גם, כי סביב הצדיק יש הרבה קוצים סביב השושנה. ואז נכנסתי בפנים בפנים, כי אמרו לי בוא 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 יפרטו, ואז אני רואה איזה... שם שם איזה יהודים, פאות עד הדבור, ארוכות. אני מסתכל עליו, אני רואה אותו כפה מגבות, מניח, בסדר, אני אומר לו, אתה ימלשי, מה אתה עושה פה? הוא מסתכל עליי ככה, העמום. אמרתי לו, מה אתה עושה פה סביב כל הקליפות האלה? הוא אומר לי, לא, הרב, הכל טוב, הכל טוב. הכל טוב, אין ייאוש כלל בעולם. אין ייאוש. לא ככה, סדרה אחרא, ולהגיד אין ייאוש, לא בצורה כזאת. צורה שהאדם מוסר נפש, מוסר נפש על התורה ועל המצוות. אבל איך זוכים באמת להיות בעלי תשובה? במילה אחת, מי רוצה להגיד לי? איך זוכים להיות בעלי תשובה באמת? מילה אחת. מילה אחת. שאם אדם יחזיק את הדבר הזה, במילה אחת, הוא יהיה בעל תשובה אמיתי גמור. מה אתם אומרים? הנה, הוא אומר אמונה. אשריך. אמת. מה זה אמת? אתה מחזיק את מה שהוא אומר או שאתה אומר אמת? להחזיק במידת האמת. מחזיק את מה שהוא אומר אמונה. טוב. תפילה, אשריך. שמירת הברית. עיניים. עיניים, אף אחד לא נתן לי תשובה בינתיים. שמחה. רגע, אתם צדיקים, מסתרים, רגע. כן. מה אתה אומר שמחה? מי אמר שמחה? אשריך, השם ישמור עליך. עדיין לא קיבלתי את התשובה. תשובה. איך זוכים להיות בעל תשובה? תשוב לשם, תמיד. תמיד, אל דומי לו, אל דומי לו, דפוק תמיד על הדלת, עד שתפרוץ אותה, עד שהיא תיפתח. לא להתייאש, אבל עדיין לא קיבלתי תשובה. אחד אמר אמונה, שמירת הברית, שמחה, עוד. עין טובה. חזקים אתם. לב טוב. חסרה, תראו, המילה הזאת שאני אגיד לכם חסר את כל... היא מביאה את כל מה שאמרתם. בינתיים אף אחד לא אמר. כי בלי זה אי אפשר כלום. כל מה שאמרתם לא יתקיים. נשמה. רצון. טוב, עוד לא אמרתם. ענבה. ענבה, מי אמר ענבה? אשריך, עוד לא אמרתם. צריך את המילה הזאת בשביל לזכות לכל מה שאמרתם. אשריך, אם הוא אמר את זה, השם ישמור עליכם, אמן. אמרו פה תורה,
בלי תורה, תקשיבו טוב, בלי שיעורי תורה אדם לא יזכה לעולם להיות בעל תשובה, ולעולם הוא לא יזכה לענווה, לאמונה, לשמחה, ללב טוב, לעין טובה, הוא לא יזכה לכלום. איך זוכים? על ידי תורה. אם אתה תתמיד בלימוד התורה, אתה תנצח. בראתי יצר הרע, בראתי שטן, בראתי מלאך המוות, בראתי נחש ועקרב, בראתי כל הסתרה אחר בעולם. אבל בראתי לו תורת אבלים. התורה מנצחת את הכל. התורה היא עולה על הכל, אתה עלית על כולנו. אתה לומד תורה, אתה מקבל כוחות. תראו לכם כל ערב היה לנו שיעור, יש לכם פה את הרב בעזרת השם. אני אומר, תראו לכם עם הרב כל יום שיעור. כל יום, הייתם באים ככה כל העמלה כל יום. איזה יופי. וכל יום, כמה כוחות היה לכם להתמודד עם ניסיונות. אני מעביר להם שיעורים בישיבה, אתם יודעים מה התלמידים אומרים לי? הרב, עכשיו שיהיה לי ניסיון, אני רוצה את הניסיון הכי קטלני. וואלה, אני עומד פה. אמרתי לו, למה? שמעת דברי תורה, התחזקת, עכשיו אתה רוצה את הניסיון. אמרתי לו, סטנדר שואל, נראה לך שיצר עכשיו יהיה בקראת הניסיון? ימצא אותך קצת באיזה בלבול, באיזה טשטוש, עכשיו יביא אותך בחצי. אבל אם כל הזמן אתה תלמד תורה, תמיד אתה תהיה ערני. ואם אתה תבין מי האויב שלך, אתה תדע איך לנצח אותו. כי אם אתה מזלזל באויב שלך, אתה בבעיה רצינית. כי הרבה זלזלו בסוף, הם כבר לא פה. זלזלו, חשבו שהם, בסוף זה הגיע להם לראש. לא מזלזלים. השטן הוא האויב הכי גדול שיש לאדם. כמו שכותב רבנו בחיי, בשער איחוד המעשה, חלק ה', איחוד המעשה חלק ה', חובת הלבבות, רבנו בחיי. לפני 900 שנה, בתקופת רש"י הקדוש, צדיק יסוד עולם, זכותו יגן עלינו, אמן. שם הוא מביא דה, הנה אני אצטט לשון שלו, בן אדם, דה, שהשונא הגדול שיש לך בעולם, הוא יצרך. הוא יצרך, נמסך בכוחות נפשך. הוא נמסך, הוא בדם שלנו. בא לך לעשות משהו, מי מביא לך את זה? היצר הרע. עכשיו יש לך כל מיני עצות, נראה לי אני אעשה את זה, אני אעשה את זה. מי מביא את זה? גם יצר הרע, הוא שותף שלך. בוא תשמע לעצות שלי, ותראה לאיפה הוא מביא אותך. לכן לעולם עשה לך רעב, והסתלק, הסתלק מהספק. ספק גימטריה עמלק. אז חייב תורה, אחים יקרים. חייב תורה, חייב להבין שאני חייב ללמוד תורה כל יום. ראיתי איזה יהודי יקר, אומר לי הרב, תודה רבה, אני מתחזק, רואה שיעורים. אמרתי לו, כמה אתה לומד בשבוע? הוא אמר לי, יש שיעור ביום חמישי. יש לי שיעור ביום חמישי. אמרתי לו, זהו שיעור ביום חמישי? אמר לי, כן. אמרתי לו, כל השבוע אתה משחק שש בש? מה אתה עושה כל השבוע? איך אפשר בלי תורה? איך עם כל מה שיש ברחוב, עם כל הפיתויים, עם כל הבלבולים? איך אפשר ללמוד תורה פעם בשבוע? כל יום, אחים יקרים. ואם אני שואל אתכם עכשיו שאלה, תשובה ישר התשובה צריכה לבוא. מה העבירה הכי חמורה בתורה? רגע צדיק. מה העבירה הכי חמורה מכל העבירות שבתורה? רגע, הם רוצים לנסות שנייה. כן, מה אתה אומר? מה אתה אומר צדיק? אדם שמה? הוא לא יודע שהוא בן של מלך. נכון. אז זה העבירה הכי חמורה, אתה אומר, זה העבירה, הוא עוד לא יודע, אבל מה העבירה רבנו? הוא לא יודע. אתה מבין שמה? יש דבר חמורה בכל עולמות. רגע, צדיק. מה העבירה הכי חמורה? רגע. חילול השם. חילול השם, נכון, אם יתכפר לכם מהמון הזה, אתם מותון. חזק. אבל יש משהו יותר חמור מזה. כן, אבא. ביטול תורה, תודה רבה, הנה הם צעקו פה, רציתי שינסו עוד קצת. אבל אתם תמיד החכמים, יש לכם פה את הרב, שליטה. אבון ביטול תורה חמור מכל העבירות שבתורה. לא רק נצעק את זה, בואו נפנים את זה רגע. אבון ביטול תורה עולה על כל העבירות שבתורה הכי מקרים. זאת אומרת, אשת איש או אבון ביטול תורה, אני בדאמת אבון ביטול תורה. בשורש אבון ביטול תורה, כי מי שלא לומד תורה יעשה את כל העבירות. אז אם אתה לא לומד, אתה כבר מועד לפורענות לכל העבירות.
לכן המון ביטול תורה עולה על הכל. אז אם אדם רוצה לעשות מצווה הכי גדולה, מה הוא יעשה? איזה מצווה? לימוד תורה. יגיע וילמד תורה, ישאל מתי השיעורים, מורנו ורבנו, מתי יש פה שיעורים? כל יום. כל יום, באיזה שעות? יש בבקרים. יש בבקרים, באיזה שעה, איזה שעה לערך? בבקרים אנחנו מפעלים פה יחסית מוקדם, מניין פועלים. כן. התפילה בשעה 6. ויש קורא בין מנחה לערבית כל יום, נועם אלימלך, מוסר, יפה, חזק. יש כל יום בין מנחה לערבית שיעור, פלל עם מנחה, שיעור, ברוך השם לערבית. חזק וברוך, כל יום יש שיעור הרב? כל יום ושעה לפני מנחה ובין לבין. וכל יום ושעה לפני מנחה ובין לבין, בקיצור פנקים אתכם. אתם יש לכם הכל. אז אם אדם יקבל על עצמו תורה ויבוא ללמוד תורה, זה כנגד הכל. אתה צריך ישועה, במה אתה צריך ישועה? אתה רוצה אישה? לימוד תורה יביא לך אישה. אתה רוצה פרנסה? לימוד תורה יביא לך פרנסה. אתה רוצה רפואה? לימוד תורה יביא לך רפואה. אתה רוצה ילדים? לימוד תורה יביא לך ילדים. אתה רוצה אישה טובה? לימוד תורה יביא לך אישה. מה אתה רוצה? אתה מנהל איזה תיק, חס ושלום? לא עלינו, לא עליכם, יש איזה משפט, איזה צרה, לא עלינו, לא עליכם? לימוד תורה יבטל את זה. ינצח את זה. כי התורה שאתה לומד, שימו למה אומר הזוהר הקדוש, התורה שאתה לומד היא עולה למעלה לכיסא הכבוד לבורא עולם, היא משתתחת, היא משתחווה לפני בורא עולם, והיא מבקשת עליך רחמים. היא בוכה עליך. כל המתייגע לתורה למטה, אומר הזוהר, תורה מתייגעת עליו למעלה. אתה פה עושה כבוד לבורא עולם, אין יותר מלימוד תורה. וזה התיקון להכל, אחים יקרים. וזאת התורה לעולה, לא צריך עולה, למנחה, לחטאת, לאשם, לא צריך קורבנות. אתה לומד תורה? היא כפרתך. לכן כל יהודי חייב, חייב, חייב ללמוד תורה בכל יום. בעזרת השם יתברך, כל יום ללמוד תורה. ומי שלא לומד תורה, אי אפשר לתאר ולשער את האיסור החמור שהוא עובר. ואני רוצה לצטט לכם. אני אומר לכם את הדברים, מישהו שמע אותי אומר לי הרב, אבל אתה אומר את הדברים בעל פה, זה טוב ככה, ואם תגיד לנו את זה מהכתוב. אני נותן מקורות, גמרות, זוהר, מדרש, הלכה, שולחן ערוך. אבל אני אצטט לכם, כי לפעמים, כשאדם לומד בצורה כזאת, זה יותר מחזק אותו. ותראו מה כתוב. אני אוהב אתכם אהבה גדולה. הלוואי ונתחזק בזה. אם נתחזק בזה, התחזקנו בהכל. כי התורה היא תביא אותך לשמירת הברית, היא תביא אותך לשמירת העיניים, היא תעשה אותך אדם טוב, אתה תשמור על השבת, אתה תדע להניח תפילים, תדע לכבד את ההורים, תדע לקרוא קריאת שמע, תדע לאהוב את הזולת, תדע למחול ולסלוח, תוכל להתגבר על כל היצרים שלך. לימוד תורה יביא אותך להכל. בלי תורה, עכשיו אם לא הייתי לומד, לא הייתי יכול לדבר פה כלום. שום דבר, מה הייתי יכול לבוא לדבר, לתת רשע? אם לא הייתי לומד את התורה ומשקיע ולומד ומתייגע, לא הייתי יודע לצייץ כלום, שום דבר. תשמעו מה אומרים חז"ל. כל מי שמתבטל מן התורה, כאילו כופר בקדוש ברוך הוא. הרי קודשא בריך הוא ואורייתא, חד הוא. אז אם אני מתבטל מהתורה, ממי אני מתבטל? מקודשא בריך הוא. וכאילו אני אומר אין השם בעולם. כי אם אני יכול להתחבק עם אבא ולבקש ישועה מאבא, אז מה אני עכשיו הולך ומטייל ברחובות וספסלים וגרעינים ובילויים ושטויות וכל מיני אבלים? אם אתה עושה ספורט, יש לך איזה תחביב, חזק וברוך, חשוב, נפש בריאה וגוף בריא. עת וזמן לזה, עת וזמן לזה, ואשריך. גם אני יש לי איזה תחביב של ספורט. אני אוהב את הים, אני אוהב לצלול בים, לשחות, ים, ים, ים. השתבח שמו בורא עולם בקדושה, מקום נקי, הכל נקי, השתבח הבורא בכל עולמות. כל אחד מה שהוא מפתח לעצמו זה ספורט שהוא אוהב. חזק וברוך. אבל כל זמן פנוי של האדם יהיה עוסק בתורה. תראו מה אומר מדרש תנחומה. כל מי שמתבטל מן התורה כאילו כופר בה הקדוש ברוך הוא. חס ושלום. כל מי שאינו עוסק תדיר בתורה, הרי הוא נזוף, חס ושלום. כאילו לא מכניסים אותו מחיצתו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מצטער מזה. לכן המדרש אומר, ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות. גילוי עריות אשת איש. שפיכות דמים, רצח. עבודה זרה, ולא ויתר על עוון ביטול תורה. אתם מקשיבים? אתם מבינים מה אנחנו אומרים פה עכשיו? ויתר הקדוש ברוך הוא, אין הכוונה ויתר, ויתר, הוא כבר לא יביא בדין.
כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרני ותרו מאב. קודש בריך הוא לא מוותר לאף אחד על כלום. אבל הוא מעריך הפה וגבד אילה. הוא מעריך הפה על כך. אולי יבוא עכשיו יהיה איזה דרשה ופלוני יתעורר יקבל על עצמו תשובה ויעלה על הדרך. אז הוא מעריך הפיים. ומה הוא מעריך הפיים? באבון גויה, באבון עידה. באבון רחמנה ליצלן אשת איש, לא עלינו לא עליכם בר מינן. עמידת הדין אומרת הנפש החוטאת היא תמות. ובורא העולם נותן לאדם חיים. אומר רגע, הוא לא יחזור בתשובה עוד מעט משפט רשע, הוא יבין את הדברים. אבל על אבון ביטול תורה, אם אדם לא לומד תורה, והוא חי בסרט, רואה סרטים כל היום, כל היום באינטרנט, באינטרנט. איך אמר לי רבי דוד חי, אמר לי רבי מנחם, תדבר הרבה על האינטרנט. אינטרנט גימטריה, סרטן בר מינן. הוא אומר לי, רבי דוד אמר לי, הוא אומר לי למעלה מ-160 אלף, זה המילים של הרב, למעלה מ-160 אלף חולים במחלת הסרטן בארץ. חס ושלום, שנשלח רפואה שלמה. שהרפואה שלהם רק בידיים של שם, אין. לא רופאים ולא כלום, הרופאים רק גומרים אותם, טוב שברופאים לגיהינם. בר מינן. הרפואה שלהם תלויה במי שאמר בעולם, אנוכי אנוכי אדוני ואין מי בלעדיי מושיע. אני מחצתי ואני ארפא ואין מי ידי מציל. השתבח שמו בעולם רופא חול בשר ומופלי לעשות. כשאני מגיע לשים, אנחנו עושים את התיקונים של הבן איש חי. ואני ממליץ לכל אחד, כל מי שאתם יודעים שהוא זקוק לרפואה, אם יכולים בעיר עצמה, נגיד לפנות לרב, הרב יש 10 אברכים שיכולים להישאר ערים כל הלילה, ולומדים בלילה הזה יתרה רבה, יתרה זוטה, תיקון קראת, בעלות השחר י' ג' מידות רחמים, שופרות, תפילה בנץ, ולמחורת 10 אברכים בצום, נחים קצת קמים, ממשיכים ללמוד, תיקון של 24 שעות, אדיר שאין כדוגמתו. ואני אומר לכם, לא מזמן עשינו תיקון לילדה שהיא נהייתה עיוורת. ילדה בת 8.5 מניו יורק, שנה וחצי הייתה עיוורת. בגיל 10, זה היה לפני כמה חודשים, הם באו אליי, פנו אליי, אמרו לי הרב, אנחנו רוצים לעשות את התיקון של הבן ישראל לרפואת החולה. אני אומר לכם, אם העולם היו שומעים למה שאני אומר עכשיו, היינו מנקים כמעט את כל הבית חולים. היינו מנקים כמעט את כל הבית חולים בארץ. יש תיקון אדיר שהרב עשה לי עליו השלום, אמר שזה אחד הדברים הכי חזקים בעולם. מה זה? זה התיקון של הרב ישחי, תיקון לרפואת החולה. אם אתם יודעים, אדם שהוא צריך רפואה, בעזרת השם יתברך, הדבר הכי חזק בעולם זה 10 אברכים, נשארים ערים כל הלילה, מתחילת הלילה אומרים לשם ייחוד, שהם לומדים את כל הלימוד הזה, את היתרה רבה. היתרה רבה, ללמוד אותו זה 3 שעות, יתרה רבה. 3 שעות לקרוא את כל היתרה רבה. יתרה זוטה עוד שעה. תיקון כרת של רבנו ארי, זה עוד 3 שעות. ספר תהילים בעלות השחר, תקיעות השופרות, י"ג מידות רחמים, וירד אדוני בענן, ויתייצב עם מושם, השם השם רחום וחנון, שופרות, תוקעים בשופרות, מניין אברכים כל אחד שופר, 10 שופרות, מזכירים לבורא עולם העוקד, והנעקד, והמזבח, תפילה בנץ, 10 בצום, נחים קצת קמים, ממשיכים ללמוד. אין תיקון יותר חזק מזה. מי שיצליח להגן את 10 אברכים אצלו, שיעשה את זה. מי שאין לו 10 אברכים, אנחנו עושים את זה בכותל המערבי. הרבה מגדולי ישראל שולחים אלינו. הרבה רבנים חשובים בארץ. שולחים אליי. ואנשים באים ורואים ניסים ונפלאות. עשינו את התיקון הזה לילדה, אחד מהרבנים הפנה, מניו יורק, בגיל 8.5 הילדה נהייתה עיוורת. 1.5 שנה, ההורים שלה מאוד עשירים בניו יורק. מה לא ניסו? מאות אלפי דולרים, ניתוחים וקמאות ורבנים וכל מיני תיקונים וכולי דברים? שום דבר. איך אפשר לבזבז את הצדיק יסוד עולם? שופט כל הנשמות, רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חי צדיק יסוד עולם. הספר הקדוש הזה, ספר לשון חכמים. חובה בכל בית, בעזרת השם תעשו חסד עם עצמכם, כנסו לחנות ספרים של ספרי קודש, תגידו לו שלום, אני רוצה לקנות ספר לשון חכמים, יש לך? אם הוא יגיד אין, תגיד לו תזמין לי, יומיים שלושה יש לך בחנות. ובדרך כלל יש את זה בכל חנות, היום בכל הארץ, זה חזק. לשון חכמים של הבן איש חי, תיקון לאבון עידה, גויה, אשת איש, הפלה, זרת ותלה, חילול שבת, כל החסימות של האדם, למה המזל סגור? אני שומר שבת, מניח תפילין, למה המזל סגור? למה עדיין לא נשוי? למה עדיין בלי ילדים?
למה עדיין רווק? למה אין שלום בית? למה גימושים? למה ילדים חולים? למה צרות לא עלינו לא עליכם? כי עדיין אתה שכחת את מה שעשית. חשבת שההפלה הייתה לפני 20 שנה, זה נגמר. אין זמן למעלה בשמיים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. איך היינו צריכים להגיד? השם מלך? לא. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. למה חכמים הפכו את הסדר? השם מלך, השם מלך. היינו צריכים עבר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מה אתה מבין עם מתן תורה? ואחר כך בראשית. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אומר הבן איש חי הקדוש, כדי ללמד אותך שברובדים הרוחניים, אין זמן. אין זמן למעלה. עבירות שעשית אח שלי לפני 10 שנים, אתה היום לא עש אותם כמו גדול. כמו גדול אתה לא עש אותם. היית בתאילנד? היית ברומניה? עשית, הלכת, באת? You need to sign, please. You need to sign. איך היו אומרים בבלגיה? You need to sign. You have a guarantee? לידי חבר, אני אומר לו שום guarantee. מה זה guarantee? הוא אומר לי לו, ביטחונות, ויזה, צ'קים, יש לך משהו? יש לך צ'קים, ויזה, לגויות, לנידות, לזר על בתנך שלי היקר, לטיק טוק, לאינסטגרם? יש לך guarantee, אח שלי, הולכים לפרוע אותך. הולכים לפרוע אותך, אין חינם כבר עליך. כל מה שאתה עושה עם האצבע ועושה זומי ומגדיל נשים נשואות, זה עולה יקר מאוד. כי כל העובר אחרי אישה בנהר אין לו חלק לעולם הבא. לא משנה מה תעשה. תעשה סלטות עד שלא תשרוף את הטיק טוק ולא תשרוף את האינסטגרם. אז הם ישרפו אותך. כי אין משחקים. כשמרביעים את הספר התורה, כולם מסתכלים, מצביעים ואומרים, זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. אל שדי אמת, משה אמת, ותורתו אמת. תזכור שהשם אמת. אדוני אלוהיכם, אמת. יתגדל ויתקדש שם הרבה. אז הוא אמת, ותיזהר לו להיות בשקר, אח שלי היקר. כי הרב עובדיה, אני ראיתי אותו בעיניים האלו. בעיניים שלי, בוכה. אני ראיתי את הרב עובדיה בוכה. כל מוצא שבת היינו לומדים עם הר"ן. אומרים ללמוד עם הר"ן, מי לא יבוא? בארנוף, רחוב הקבלן 45, בירושלים, אני גר בירושלים, שכן של הרב, לא רחוק משם. ראיתי את מר"ן בוכה. הוא אמר, אני אומר לכם, ככה בוכה. מי שיש לו טלפון פרוץ, אינסטגרם, טיק טוק, הוא לא אומר את זה, אני אומר לכם את זה. הוא דיבר על טלפון פרוץ, מה זה פרוץ? עם טיק טוק, האינסטגרם, למה אתה צריך את זה? זורקח לך את הנשמה שלך, מפיל אותך, מרסק אותך! מרסק אותך, אתה נשוי, רווק, לא משנה מי, זה דורס את הכל. קשה להם, אחו נשוי, אומר לי הרב, מחילה מכבודך, אני עם האישה ואני חושב על שם ושם, וזה נשים נשואות. והיא התעברה היא בהיריון! אני יודע את זה, הרב! אז הוא חושב על פלונית ונמצא והיא התעברה, עושה נזק לעובר, רחמנא ליצלן. וזה הטיק טוק, זה האינסטגרם, תמחוק את זה, לא רוצה למחוק. תמחוק את זה, זה ישרוף אותך, זה ימחוק אותך, תמחוק את זה. מה אתה צריך את זה? תחסום את הטלפון. לא שאני מתיר טלפונים חסומים. אבל עדיף כדור ברגל לגויים ולא כדור בראש. כדור בראש אדם מת. אז עדיף עוד איכשהו מדדה ויש תקווה. ועוד אני רואה אנשים מתפללים לטלפון. איזה צדיקים. צדיקים נסתרים. מה אתה מתפלל בטלפון? אתמול ראית בטלפון הזה את כל הגילם שיש בעולם, את כל הקפקלה שבעולם. עכשיו אתה מתפלל ממנו מנחה? תראה מה, אתה נורמלי? מה אתה מתפלל מהטלפון? וזה חמור מאוד, זה קטרוג על האדם, אסור להתפלל מהטלפונים. הטלפון הזה צריך לשבור אותו, לשבור אותו, למטוס, לשבור, לנטץ אותו. זה לא טוב, אחים יקרים. מחילה מכבודכם זה האמת. מי שקשה לו עם האמת, בסדר, לפחות תשים אותה על המדף, יום יבוא תיקח אותה. אבל לפחות תבין שזה האמת. אל תרסק את האמת, כי אם לא גם אין לך את זה באופק. לפחות תבין, אני חייב לעשות תשובה. ובשביל לעשות תשובה צריך שמירת הברית. בלי שמירת הברית אין כלום, שום דבר. אין כלום, וכל מה שאתה רואה הכל מתעתע ומבלבל. ואונס אותך. אין לך חיים, לא תהיה מאושר לעולם, אז בוא מחכה לאדם בעולם הבא. מה זה להיות אסורות? מה זה אדם עיוור לעולם הבא? עזבו את זה, בעולם הזה יש למישהו מנוחה בלב. יש מישהו שמח, מאושר? רק אם אדם ישמור על העיניים,
רק אם אדם שומר על העיניים מקבל כוונה גמורה, אני, זה לא שלי, אני לא צריך את זה, זה לא טוב. אז הלב שלו יהיה בבחינה של לב טהור ברא לאלוהים, ויהיה לו מנוחה בנפש. כולם רוצים להיות מאושרים, אבל הפגם העיניים, וכל הדור צריך תיקון לזה, אחים יקרים. כולם, רובה דה כולם, כולם צריכים תיקון לזה. חבר הכי טוב שהיה לי בחיים קראו לו ציון מלכה. ציון מלכה מקריית ים. ציון ירצח, זיכרונו לברכה. ציון קיבל 6 כדורים בראש, והרוצח שלו קיבל 9 כדורים בראש. שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. בורא עולם לא נשאר חייב לאף אחד. הוא לקח את ציון בלי ילדים, הוא הלך בלי ילדים. אין פספוס, הכל מדויק. בורא עולם גם נתן לו זמן לחזור בתשובה, הוא לא חזר בתשובה. לא חזר בתשובה, המשיך ולשפוך דמים. 9 כדורים בראש, מידה כנגד מידה. ציון, זיכרונו לברכה, אני אומר לכם, הוא הקרוב אליי מאוד, היה בעל תשובה, להגיד גמור כמעט. היה ענב, אבו מידות טובות, היה גבר, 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 בחור קטני, גבר, גבר. ציצית, שבת, 3 תפילות, קברי צדיקים, עוזר למסכנים, עושה שלום, סולחות, גאה דברים כאלו. אני אומר לכם את זה, אני הכרתי ים, ים אנשים, זה יעלום. ציון זיכרונו לברכה היה יעלום של בורא עולם. דבר אחד הוא שכח, ככה לעניות דעתי, מכל מה שהיה, והמיטה הראשונה שהוא עבר 6 כדורים בראש, חבר טוב שלא הביא אותו לכיפה אדומה, אמר לו ציון תבוא וזה אני צריך עזרה, 3-4 לפנות בוקר ציון באוטו מחכה לבן אדם, הביא אותו מתחת לאיזה בלוק, יצא לו בן אדם, מאחורה, הוא יושב באוטו, 6 כדורים בראש. ציון זיכרונו לברכה, ציון לא תיקן את העיניים, את זה הוא שכח. ציון בא בחלום לבת אל, בת אל היא בת אח של אבא שלי. גדלנו ביחד אותו בני גיל, והיא הייתה ככה, מבחינתי יותר מגבר. אני הולך עם גבר לחקירות, והוא פותח והיא עומדת ושומרת. ככה הייתה, שתבינו איזה בחורה. גדלנו ביחד. ציון בא אליה בחלום, 4 לפנות בוקר. אז התקופה היא הישיבה שלי הייתה בקריות בקריית ים. היינו מתפללים ערבית, הולכים לישון, קמים חצות. יושנים כמה שעות, קמים חצות, לומדים כל הלילה. זה היה הסדר בישיבה, כולם ידעו. 2:00 בלילה, 4:00, כמו 2:00 בצהריים. כולם בישיבה, הכל חי והכל, ולומדים והכל עולם, כל הלילה. זה הדבר הכי גדול שיש בעולם. לקום חצות, ללמוד כל הלילה, להתפלל נץ, אין יותר מזה בעולם. אין. מי שעושה את זה, אומר הבן איש חי ועוד יוסף חיים, בספרו הטהור והקדוש, אין סוף הקץ, אי אפשר לתאר את השכר שבורא עולם ייתן לו. מי שיושן אחרי ערבית, תכף אחרי ערבית, מי שיצליח לעשות את זה, זה דבר גדול ואדיר. 2 לערך עשינו את זה בישיבה. כולם יודעים, אסור להפריע, שקט, אף אחד לא דופק בדלת, גם מי שרוצה לומד בשקט, כי חדרים בישיבה. אז מתפללים ערבית, קריאת שמע של המיטה, הולכים לישון קמים חצות. וכל אלה לומדים, היא יורדת מהבית, זה אותו בלוק. כניסה ראשונה, קומה ראשונה, זה ישיבה. כניסה שלישית, קומה רביעית, זה הבית, ביוספטן, קריאת ים ביוספטן. בתל יורדת ב3:30 לפנות בוקר, פותחת את הדלת בהיסטריה, איפה הרב, איפה הרב? אולי לשם לומד. היא נכנסת אליי, באה בוכה, היא אומרת לי, הרב כפרה עליך, הרב, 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 היא בוכה, בוכה. לא הבנתי מה יש לה. היא אומרת לי, הרב, עכשיו חלמתי ציון. ציון נרצח, היה קרוב אלינו מאוד. היא אומרת לי, הרב, יכלתי לגעת בו. חלום אמת, עלות השחר עוד מעט. הגמרא אומרת, עלות השחר, חלום אמת. היא אומרת לי, הרב, יכלתי לגעת בו. ציון, היה יפה, נראה טוב. ראיתי אותו כולו לבן. דפק בדלת, פתחתי את הדלת, אני רואה אותו עומד. אני יכלתי לגעת בו, הרב. זה הכל היה אמיתי ממש. היא אומרת לי, הרב, אני דברת איתו, אני אומרת לו, ציון, אתה נראה טוב. אז הוא הרים את העיניים ככה. היא אומרת לי, הרב, התחלתי לבכות, כל העיניים שלו בחוץ. העיניים גדולות, לא עלינו לא עליכם, מלאות בדם, ככה היא אומרת לי. העיניים מלאות בדם, בחוץ, וציון מסתכל עליה ואומר לה, לא רואה בעיניים, לא רואה בעיניים. תגידי לה, הרב מנחם, שיעשה לי תיקון בעיניים, לא רואה בעיניים, לא רואה בעיניים. כמה תחיל לבכות. תגידי לרב מנחם שזה לי תיקון בעיניים. ואז היא התעוררה, וירדה שם אליי לישיבה. הנה, אני אומר לכם, את זה דמעות. השתבח הבורא בכל עולמות. אמיתי, כמו שהיו הדברים, מתגדל והתקדש אל הרבה. אמר לי, צא הרב כפרה עליך, חייב לעשות לציון תיקון בעיניים, הוא לא רואה בעיניים, העיניים שלו מלא דם בחוץ. למה הוא פגע וקלקל בעיניים? הוא לא ידע כמה הדברים הם לא פשוטים. מה זה לראות חס ושלום דבר לא צנוע? אין משחקים. קחו את הגמרא במסכת ברכות,
מסכת ברכות, הגמרא אומרת בסמך א' שמה, הגמרא אומרת שכל עובר אחרי אישה בנער אין לו חלק לעולם הבא. כל העובר אחרי אישה בנער, בוא נבין מה זה אינסטגרם, מה זה טיק טוק. בסדר? שאתם לבד תמחקו את זה. בוא נבין משהו חשוב, תהיו בריאים. נבין משהו, נקודה יסודית, פשוטה, הלכה למשה מסיני. אין חולק, אין חולק. כולם עונים אמן. רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, סידני במסל עם מרן החידה, רבי שמעון בר יוחאי, אור החיים הקדוש, הבעל שם טוב, אין חולק. עליהם השלום זכותם יגן עלינו אמן. כל העובר אחרי אישה בנער, הגמרא אומרת, אין לו חלק לעולם הבא. אחים יקרים, בואו נתחזק במשהו טוב. עכשיו, אם אדם עושה תשובה, אז יש לו חלק, הוא מובטח משהו בין העולם הבא. אבל אם הוא מת ככה, מת ככה, עובר אחרי אישה בנער, מת, לא עשה תשובה, לא עשה תיקון, מת, אין לו חלק לעולם הבא. מה זה אומר? שהנשמה לא מגיעה למנוחה שלה. היא יורדת לכף הקלע, ושם היא עוברת דינים קשים, למאות שנים. מאות. מאות שנים. חייב לעשות תשובה, זה בידיים שלנו. כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. אם אדם מת, קברו אותו, נגמר, נשפחה פרטיה, זהו אח שלי היקר. יעשו לו תיקון נפטרים, יביאו אותו לחיי העולם הבא. לא יעשו לו תיקון נפטרים, נגמר, נגמר לו השיר. והוא רחום יכפר עוון. אחים יקרים, הגמרא במסכת ברכות בדף ס"א, כל אחד יכול לפתוח את הגמרא. כל הסוגיה הזאת, ס"א, שם הגמרא אומרת, כל העובר אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. אין חולק. שואלת הגמרא, ולמה? אלא אומרת הגמרא, נשים נשואות עוברות בנהר, הן מרימות את החצאית שלהן ורואים להן את השוקיים. וגברים עוברים אחריהם ומסתכלים להם על הרגליים. מה זה הטיק טוק? מה זה האינסטגרם? כל קרע בצבע. מה זה כל הסרטים הצנועים האלו? מה זה כל זה, רחמנא ליצלן? הגמרא מדברת על שוקיים של אישה. מחילה מכבודכם שזה ערווה, ואישה נשואה הוא מאבד את העולם הבא שלו. הנשמה נחלטת מעץ החיים. היא נופלת מעץ החיים לילנה דמותה לעץ המוות. ואז אדם לא מבין למה הוא חסום. למה לא מתחתן? למה פרנסה? למה בעזה? למה דיכאון? למה עצבות? למה חרדות? למה פחדים? למה עובר עליו כל מה שעובר עליו? למה בתי סוהר? למה עוני? למה נפילות? למה סכסוכים עם אנשים? למה רודפים אחריו? איפה אתה? מאיפה אתה? וכו' וכו'. הוא נהיה בעל חוב גדול. למה? כי הוא בעל חוב למעלה בשמיים. אז עכשיו זה מובן גם הרבה דברים למה באים על האדם. ואם אדם לא יעשה תשובה אמיתית, חבל לו על הזמן, אחים יקרים. ואני אומר לכם את זה ממקום שהייתי מת. מהמוות שלי. אבא שלי קרא לי חולצה, אחותי בעל זאת גופה בבלגיה. אבל רק אני אסיים לכם עם ציון, ציון זכרונו לברכה, כשהיא אמרה לי את זה, משכתי ספר לשון חכמים. יש תיקון בספר לשון חכמים, זה הספר שאמרתי לכם חובה לקנות אותו, ושיהיה בבית. יש שם תיקון בהתחלה, למי שהביט במקום ערווה. מי שהביט במקום ערווה, יש שם תיקון. פותח, עשיתי לציון את כל התיקון, שלושה ימים. צריך לעשות צום, צריך לעשות שם תפילות, וידועים, יציאות השבת 2-4 בפנים, 2-4 בחוץ, משניות של שבת, פתח אליהו לאור הלבנה. אני גם בקריית ים הייתי. אז יצאתי, נכנסתי לתוך הים, לים, לחולות, הגעתי כמעט עד למים. שם אין עמודים של אור. אז קיבלתי את האור מהלבנה, כי הבן ישחי כותב תיקון לפגם העיניים, לקרוא פתח אליהו ותיקוני הזוהר, רבי שם כמה דברים חשובים, ומשניות שבת לאור הלבנה. כי הלבנה היא בסוד השכינה. ואם פגע בעיניים, פגע בלבנה. עכשיו שהוא לומד את זה, הוא נותן לה את האור שלה בחזרה. השתבח שמו בעולם. איזה דבר זה לבנות את הנשמה מכל מיני איסורים קשים. בקיצור, עשיתי לו את זה. אחרי שלושה ימים, השם הייתי בשמיים בורא עולם, ציון בא אליה בחלום, עוד הפעם, ארבע לפנות בוקר, דופק לה בדלת. היא פותחת, היא רואה אותו יפה, תואר יפה מראה. נקי יפה, העיניים יפות, הכל יפה. אומר לה, תגידי לרב מנחם, פה בכנסת הקדושה הזאת, אני אומר לכם, השם הייתי בשמיים בורא עולם. תגידי לרב מנחם, תודה. ונעלם. תודה. בעבר שלי יקר. ציון היקר, אהוב ליבי, ידיד נפשי לעולם, אין כמוך, שתמיד היה ועמד ועזר ועשה, שתבח שמו נשמתו את הצורות בצור החיים, ציון מלכה בן עודת. אז תראו מה זה, לא כל אחד יש לו חבר שיעשה בשבילו, כי כשהעיניים שלך יהיו בחוץ, לא עלינו לא עליכם, לאן תלך ימלשין יעד מדינה? אה?
יא ככה וככה, לאיפה תלך? למי תתפוג בדלת? איפה תלך? מי יתקן אותך? מי יעשה בשבילך? אם אין אני לי, מי לי? ואם לא עכשיו, ומתי? מתי האדם יודע מה יהיה עם האדם? אתם רואים איזה הפכות, כל יום איזה הפכות, כמה ביתים נרצחים, קוראים, תאונות, אסונות. איזה אנחנו באוטוסטרדה שאין כדוגמתה. אין דברים כאלה, הכל לתקן עולם, המלכות שדי בעולם, לתקן אותנו מהר מהר, אין זמן, אין זמן. אז אם לא נחזיק חזק ובאמת נחזור בתשובה, אין מילים, מתי? ויש שעננות גדולה, אנשים שעננים, אני אומר לכם, אנשים שעננים, אני מדבר עם אנשים, אומרים לי, אה, בסדר, וואלה, הכל טוב. הכל טוב, הרב, יהיה בסדר. חודש עובר, אומרים לי, ראית הרב למי מצאו את המחלה? לפלוני, יהיה בסדר, אח שלי, הכל טוב. חפש את הרב לעשות תיקון לרפואת החולה. אבל הכל יהיה בסדר, הכל טוב, מה לחץ? עכשיו לחץ? למה לחכות לצרות? למה לחכות לאסונות? לפני שבוע וחצי הייתי בגדרה, באתי לתיקון לרפואת החולה, יצא לי בחור צעיר בן 28 לערך, חיבק אותי והתחיל לבכות על הכתף הזאת. קורטים לו את האשך, שמדי בשמיים בעולם. אומר לי, הרב, שמעתי את הדרשות שלך בצמא, שתיתי אותם, והייתי מתחזק והייתי עומד על הרגליים, ואני לא יודע מה קרה לי, הרב. איך היה יצר הרע, לא עלינו, לא עליכם, התגבר עליו, והוא הלך לכל מיני, עשה כל מיני שטויות, והתגבר עליו היצר הרע, הולכים לפה, הולכים לשם. דרך אגב, אם אדם הולך עם נערת ליווי, מכינה מגבותכם כבוד המקום, יכול להיות שהוא צריך תיקון לאשת איש. הרבה נשים עובדות נשואות, תקשיבו טוב, בדקתי את זה, בדקתי את זה. הבעלים שלהם מביאים אותם. 20,000 בלילה הבעל יביא אותה. בחודש תעשו כמה זה. כסף יעבר ויסלף, בעלה מביא אותה לעבודה. נשים נשואות, צעירות נשואות. אולי גויה, נידה בטוח, זרע בטלה בטוח. עכשיו בוא תחפש, אולי נידה, אולי גויה, אולי אשת איש. מי יודע, רק בורא עולם יודע. חייב תיקון לעוון אשת איש. חייב תיקון לאבון גויה, חייב תיקון לזרע בטלה, חייב תיקון לנידה. כל התיקונים האלה הכי מקרים לכאורה, תגידו מה, איפה זה כתוב? לכאורה, בואו אני אעזור לכם. אני אשאל אתכם שאלה ששאלו אותי בבית מדרש גדול, שהייתי בירושלים ודרשתי. כמה זה בחור תלמיד חכם? אפילו רב. אמר לי מחילה, כבודו מדבר הרבה על התיקונים, על הבן ישראל וכו'. אומר לי, איפה כתוב ברמב״ם לעשות תיקונים? הרי מי שיודע בעולמה של תורה, עיקר התשובה זה הרמב״ם. רמב״ם הלכות תשובה זה בובום. זה דבר איתי מהרמב״ם. אתה מדבר איתי מהרמב״ם זה הלכה למשה מסיני. רמב״ם מעתיק את הגמרא, הגמרא זה הלכה למשה מסיני. הוא אומר לי, איפה כתוב שצריך לעשות תשובה? שצריך לעשות תיקון. אמרתי לו ברמב״ם. הוא אומר לי, איפה יש דבר כזה? הוא אומר לי, תקשיב טוב, אם תביא לי רמב״ם כזה לפה לעד כולם, אתה תקבל ממני עכשיו $1,000. $1,000. אמרתי לו, זהו, $1,000, מה זה $1,000? מה אני אעשה איתם? יש לי 40 אברכים בישיבה. כל אברך משכורת חודשית. מה זה 40 אברכים? מה זה $1,000? בקיצור, אמרתי לו, אני אסביר לך פשט ברמב״ם. פשט אמיתי ברמב״ם. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה. פרק א', הלכה ד', עד יעלה מן הארץ. עד. תזכרו פסוק בתורה, עד יעלה מן הארץ. פרק א', הלכה ד'. כותב הרמב״ם, כרתויות ומיתות בדין. אין תשובה ביום הכיפורים מחבר. כרתויות ומיתות בדין, מה זה כרת? נידה, גויה, אשת איש, הפלה, זרע בטלה, חילול שבת, חמץ ופסח, חילה ביום הכיפורים, ולא עלינו ללכת משכב זכור. 9 כרתויות, יש הרבה כרתויות, יש 40, בסך הכל 48 כרתויות. המשנה מונה 36 כרתויות. אבל בסך הכל 48 כרתויות, אבל זה כרתויות שלא מדברים אלינו, אף אחד לא ילך לעשות כתורת שהייתה בבית המקדש, אף אחד לא ישחוט בהמה ויקח את הרביעית דם הראשונה וישתה אותה. שזה קרת. יש דברים אדם לא יעשה אותם, אבל נידה, גויה, אשת איש, הפלה, זרע בטלה, חילול שבת, כל מיני כאלו, אלה דברים שאדם דש בהם וכן נכשלים בהם. אז שימו לב מה אומר הרמב״ם, על כרתויות ומיתות בדין, אין תשובה. הרב, חזרתי בתשובה, אשריך. על מה חזרת בתשובה? על דברים שפגמת וקלקלת, חזרת בתשובה, אשריך. עבר על היום כיפור, אשריך. אבל עדיין לא מתכפר, תזכור את הרמב״ם הזה, תזכור טוב טוב את הרמב״ם הזה. עדיין לא מתכפר, זה חידוש אדיר, עצום. עדיין לא מתכפר, מוסיף הרמב״ם על כרתויות ומיתות בדין. אין תשובה ביום כיפור מכפר,
אלא עד שיבוא עליו איסורים והם גמר כפרתו, או מאסר של איזה 5 שנים, לא עלינו, לא עליכם, או מחלה, או גירושים, או עוני, או שיחיה לבד, המזל סגור בקיצור. אלא עד שיבוא עליו איסורים. איזה איסורים? מה אתה חושב? גויה, נידה, אשת איש, זה לערבב כוס תה ונפלה לי הכוס לרצפה? אתה חולם. אני בתוך עמי אנוכי יושבת. אנשים באים אליי מכל הארץ ומהעולם. איזה איסורים אנשים מקבלים. וכשאני מדבר איתם בארבע עיניים, אז זה בהפלה, וזה באשת איש, וזה בנידה, וזה בגויה, וזה בעבוד זרע ותלה. כל אחד מנפילות. אם אדם עושה תשובה, אני מדבר קודם כל למי שעזב את החטא. זהו, עזבתי את החטא. הרב, אני יותר לגויות לא מתקרב. אין גויות לעולם, הרב. זהו. אז אני רוצה תיקון לעבור גויה, כי כל זמן שאדם לא עזב את החטא, לא שייך תיקון. תיקון מתי שייך? שעזבת את החטא. עזב את החטא, בא לעשות תיקון. אז עושים תיקון לעבור גויה, המזל נפתח. רואים ישועות, ניסים ונפלאות. אבל כל זמן שאדם לא עושה תיקון, אז אומר הרמב״ם, קריטויות ומיטות בדין, אין תשובה ביום כיפור, מחבר אלא עד שיבוא עליו איסורים. בא הבן איש חי ותפס את המילה של האיסורים, את המילה הזאת של האיסורים של הרמב״ם. אמר הבן איש חי, ואני אלמד אותך פשט ברמב״ם. האיסורים האלה אתה יכול להחליף אותם. אל תחכה שיביאו לך אותם משמיים, כי אם יביאו אותם משמיים אתה תהיה בבעיה רצינית. קח את התיקון, יום אחד של צום, תרשום בפנקס, איפה נפלת, תתחיל לחזור אחורה לבר מצווה שלי היקר, תחזרי לבר מצווה, לבת מצווה שלך, ומהבר מצווה ובת מצווה תתחילו לטפס, איפה הייתם? אז אמר לי מי שערב, הזכרת לי, הייתי בספרד, הזכרת לי, הייתי פורטוגל, הייתי במיאמי, הייתי בלוס אנג'לס, הייתי במקסיקו, כל אחד והעבירות שלו. ואחד אמר לי, לא, אבל הייתי באלת, והייתי בטבריה, והייתי פה בגינה, בקף הקלע. כל אחד איפה שנפל. עכשיו אח שלי היקר, תפתח את הפנקס, ותקשיבו טוב, אני אומר לכם, ההצעה הזאת זה הצעה של חיים, כי לא יעזור כלום, כלום, כלום. מי שרוצה לנקות את השולחן באמת, יהיה חייב לעשות את התיקונים האלה. ואל תחכו לשובבים, שלא יקדימו את המכה. היום לעשותם, היום תעשה. ועד איפה שיהיה לך מגעת. ואני אסביר איך בנוי התיקון, ואני אסביר כמה זה חובה לעשות את התיקון. הבן איש חי כותב שזה חובה. הבבא סאלי כותב חובה. רבנו עובדיה, בספר אביר הרועים, הרב עובדיה, שדוגל בלימוד התורה, בא אליו יהודי ואמר לו, הרב, נפלתי עם גויה. אמר לו הרב עובדיה, לך תקנה ספר של הבן איש חי, לשון חכמים, תפתח תיקון לעוון גויה ותעשה את התיקון הזה. למה? שילמד עוד 2 דפי גמרא. למה? התיקון הזה הוא מאוד חשוב, הוא גם עם התורה, חייב תורה, בלי תורה אין כלום, לא התחלת לתקן. חייב תורה וחייב גם את התיקון. אז כל גדולי ישראל מסכימים כולם, חייב, בשורש של הדברים, חובה. אני אמרתי לאיזה יהודי הקם מתל אביב לעשות תיקון, לבוא לשת איש, הוא שאל את הרב שלו, הרב אמר לו, אל תעשה. אמרתי לו, הרב אמר לך לא לעשות, אמר לי, כן, אמרתי לו, בסדר. הרב לוקח עליו? אם חס ושלום משהו, הרב לוקח עליו? אמר לי, לא יודע, אמרתי לו, תעלה אותו לביידה. אמרתי לו, הרב, שלום עליכם, דיברתי איתו קצת תורה וכו', הסברתי את הדברים, הצעתי אותם וכו'. אמרתי לו, הרב, אמר לו, לא לעשות תיקון לשת איש, אמר כן. אמרתי לו, הרב, אם חס ושלום משהו מרחף מעליו, הרב לוקח את זה שזה יבוא על הרב? אמר לי, לא. למה לא? שדיק, למה כפרה עליך? אמרת לו, לא לעשות תיקון. זאת אומרת, אתה מכין אותו לבולה. עוד מעט הוא יקבל פגע, זה בדרך, זה ירד מכיסא הכבוד, זה חייב לבוא, כי הוא בעל תשובה. חייב לבוא. הוא שומר שבת. מניח תפילין, 3 תפילות ביום, בעל תשובה. עבר עליו יום כיפור, מה נשאר לו? אין מתכפר, אלא עד שיבוא עליו איסורים. לא רוצה איסורים. לא רוצה איסורים. לא רוצה בתי סוהר, לא רוצה מחלות, לא רוצה אסונות. לא רוצה להישאר לבד, לא רוצה ילדים חולים. כל האסונות שאתם רואים זה רק מקרת. רוב האסונות זה קרטויות. זה קרת, זה נידה, זה גויה, זה אשת איש, זה הפלה, זה חילול שבת. אלה הפגזים! כי כל מה שהאדם נכשל, אני עושה וידוי. ואני שומר את יום הכיפורים, תשובה, נגמר הסיפור. זה תולה, זה מחבר, נגמר. אבל בנידה, גויה, אשת איש, הפנה הייתה לך חברה 2 שנים, זה לא עבר, אח שלי יקר. כל הנידות האלה, זה לא עבר כל הטומאה הסטראחה הזאת. כי הזוהר כותב בספר שמות, דף ג' עמוד ב', לית מסעבותא דעלמא כמסעבותא דנידה. אין טומאה בעולם כטומאת הנידה. אין טומאה בעולם, אחים יקרים. אז כל התקופה הזאת של החברה שנכשלת, וכל העוון זרע לבטלה,
בר מינן אומר על זה בני נשא פחיה צחין ולא ישתמע קולאון. בני אדם בוכים צועקים ולא נשמע קולם, רחמנא ליצלן. למה? כי עדיין לא עשו תיקון ולא עשו כלום. והמשיכים לבוא לכל מיני רבנים וכותבים להם קמאות. ואתה כותב קמאה, מה זה יעזור לו קמאה הזה? נותנים להם סגולות, תעשה את זה, תקרא את העקדה 18 פעמים, שיר השירים, עוד תעשה חי פעמים, לא יודע, כל מיני אנשים באים אליי בכל מיני, אומרים, כלום לא עזר. היו, הלכו, עשו, ניסו, רק לא את התיקון. מי לנו גדול מהבן איש חי? מי לנו גדול כמו שהעיד הבבא סאלי הקדוש, שספר לשון חכמים לא זז לו מהברכיים? מי לנו גדול מהבן איש חי? צריך להיות יותר גדול מהבן איש חי בשביל לסדר תיקון אחר. אז מה מתחכמים כל מיני וכולי? על מה מתחכמים? צריך להיות יותר גדול מהבן ישחי בשביל להביא תיקון אחר. אז מי שמתאר על הבן ישחי, זה לא יכול, משלח אביב, בואו נממן. צדיק יסוד עולם, הוא תיקן על פי הקבלה. איך אומר רבן עובדיה? כל רז, כל רז, כל סוד, לא הניסלה. שר בית הזוהר. הוא היה שר בית הזוהר, הוא ידע הכל, את כל נקודות בזוהר. חיבר את כל הזוהר כפתור בפרח. מי לנו גדול כמו הבן ישחי? אז אם נפלת עם גויה, קום תעשה, שבור את המנעולים האלו, לפני שמכינים לך איזה טיול שנתי. תעשה תיקון, תעיף מעליך את הגויות האלו, עשית תשובה, גם ככה לא תחזור לזה לעולם. נפלת עם אישה פרודה. לא, היא פרודה, היא לא נשואה קרויה. מה שפרודה היה ככה וככה? מה זה פרודה? אישה פרודה היא אשת איש כאילו יש לה שלום בית וילדים בבית ובעלה בכולם. זה פרודה. פרודה, אישה פרודה, לא קיבלה גט, כאילו היא נמצאת בעלה, בכולן, והילדים שלה בבית ויש לה שלום בית. זה פרודה. מה זה פרודה? עשו לזה איזה מילה, אני להמתיק את זה, שיהיה אפשר לבוא עליה ברמינה. מי שמתקרב אליה נכרת מעץ החיים. נכרת ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. אחרי תיכרת, אחרי בעולם הזה תיכרת לעולם הבא. לא נשאר כלום. אז מה אתה הולך לכל מיני קמאות וכל מיני סגולות? לא יעזור כלום, אח שלי היקר, קח עצה של החיים של הבבא סאלי, לא שלי. קח עצה של החיים, קח עצה של הרב כדורי, שלא זז מהתיקונים האלו, הכל משם יוצא. הכל משם, האילן בחיי העץ החיים הזה יוצא מהספר התיקונים. כל אדם חייב את הספר הזה. תקנה אותו, תשים את המשקפיים, את העדשות, תתחיל לפתוח עם העץ, תתחיל לעשות כוכבים, תעשה וי, תעשה איקס, מה שאתה רוצה. תתחיל לתקן צדיק, שלא יתחילו לתקן אותך. אתה תתחיל לתקן, וזה חובה. רוצה שאשתך תלד ילדים בריאים? שלא יהיה עוד ילד חולה בעולם? צריך לתקן, תבוא נשת איש. התקשר אליי איזה בחור, פה בבית השם, אני אספר לכם תכלס, תבינו קצת מה זה התיקונים, שאדם יבין איזה כוח, איזה כוח, לפתוח את המזל, את החיים, לתינוק שנולד, כמו תינוק שנולד, זהו נקים. אין עליי לא נידה, לא קויה, לא אשת איש, לא הפלה, לא זרע בטלה. אין עליי תעברות האלו, אני נקי, נקי, תודה לבורא עולם. חמץ ופסח, אכילה ביום הכיפורים, חס ושלום העניין הזה של חילול שבת, כל העבר של הקריטויות, אין עליי כלום, ניקיתי את הכל. כל אחד זה תיקון בפני עצמו. אין תיקון להכל. שלא יספרו לכם סיפורים, מחילה מכבודם. מחילה מכבודם, אני רואה כל מיני מודעות, תיקון לעמון עידה, קויה, אשת איש, הפעלה, עזר ותלה, חילול שבת, מביאים את כל העברות ועושים את הכל ביום אחד. אין דבר כזה, תזכרו את זה טוב, אין דבר כזה. אם מישהו יגיד לכם יש דבר כזה, תגידו לו בבקשה, תראה לי כתוב. אין כתוב, תזכרו טוב. פלפולים ודיבורים מפה ל... אין כתוב. אין כתוב. הכתוב זה הרשש. שהוא אומר זה קצת מועיל למחילה. שעושים את כל התיקונים האלו, שאני אזכר לתורה בשמיים. אבל זה לא התיקון. כי אם זה ככה, למה בן איש חי תיקן ספר לשון חכמים את כל התיקונים? תיקון, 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 תיקון. למה הוא תיקן את זה? שיגיד, הכל מיום אחד נגמר, זהו. אז באים ועושים לנו כל מיני קיצורי דרך, ואדם חושב שהוא תיקן, והולך הביתה, וזה לא מתוקן. ותבין גם מסברה ישרה. מה, אתה יכול ביום אחד לתקן אשת איש, הבעלה, עזרה ותלכים עם שבת? מי יכול לתקן את כל זה ביום אחד? כל תיקון בפני עצמו, יום צום, לנידה, סדר לימוד, תפילות, מקווה, בדיון של צדקה, אשריך, תיקנתי את הנידה, זהו, זה מאחוריים, נגמר הנידה, זהו, אני נקי וטהור מהנידה. עבר עליי יום כיפור, אני בא על תשובה, עשיתי את התיקון, לא צריך ייסורים. חזק וברוך, תיקון לעוון זרע ותלה, תיקון לעוון גויה, תיקון לעוון אשת איש. שתבח חברו בכל עולמות, התקשר אליי איזה בחור מיבנה. מאוד מוכר. מוכר, לא משנה השם, יהודי יקר מאוד. בטלפון, נשמע לי כמו בוכה וכועס, עצבני.
בחור טוב טוב, אומר לי הרב, כפרה עליך, אני מתחנן אליך, אני עומד לעשות טעות, אין דברים כאלו, תעזור לי. הילדה שלו בבית חולים, לא יודעים מה יש לה. היא בת חודש וחצי, והעיניים שלה מתגלגלות, והיא אדומה בורדו, והיא נושלת, ככה, נחנקת, היא מגיעה למצב שהיא כבר לא יכולה לנשום, וזה משתחרר לה. וחוזר חלילה, כל רגע, ככה חוזר לה, חוזר לה, ועוד הפעם חלילה, חס ושלום. אומר לי, הרב, אני לא יודע מה זה, תעזור לי. הייתי אצל הרב הזה, הוא אמר לי, ותהיה כי לגלות ידו לפני בורא עולם בבית של השם. הייתי אצל הרב הזה והרב הזה ואמר לי, שמות פגז, אבל מה לעשות, מכילה מכולם, כולם תלמידים של הבן איש חי. מכילה, אני הקטן, יעיד על זה. כולם תלמידים של הבן איש חי, מהגדול עד הקטן, כולם תלמידים של הבן איש חי. אמרתי לו, מישהו אמר לך לעשות תיקון של הבן איש חי? הוא אומר לי, לא. בטלפון אני שואל אותו. אמרתי לו, זה, אני אראה אותך. אני אפגש איתך, איפה אתה? בבית חולים, אני רוצה שתבוא תראה את הילדה, הוא אומר לי. אחים יקרים, הלכתי לבית חולים, ראיתי את הילדה. נכנסתי, ראיתי את הילדה, נחנקת, חוזרת, והוא רחום מחפר אבון. שם עדים השמן בורא עולם. אמרתי לו, אח שלי, בוא נצא רגע למסדרון, לא איפה שכל האקווטורים וכל האקווריונים שם, איפה הילדים בפנים וכל מיני מדבקות עליהם, לא עלינו, לא עליכם, והוא רחום מחפר אבון. יצאנו בחוץ, אמרתי לו, סתכל עליי, אמרתי לו, אתה הולך עם גויות, לא עלינו, לא עליכם. התחיל לבכות, בוכה דמעות, אומר לי, הרב, כן, טעיתי. אל תגיד לי שבגללי הילדה סובלת. אמרתי לו, ברור שכן! משלם אבון אבות, הרחק ביניהם! משלם אבון אבות, הרחק ביניהם! ההורים עושים טעויות והילדים משלמים. הילדים הם קטנים, גוזלים, הם צדיקים. וכשההורים עושים חס ושלום עבירות נידה וזרע ובטלה והפלה וגויות, חס ושלום, ואבא הולך חס ושלום לפרוצות, הוא מסכן את הילדים שלו, רחמנא ליצלן, הוא מסכן להם את החיים שלהם. בקיצור, אחים יקרים, אמרתי לו, כן, אתה הולך עם גויות, נכון? אמר לי, כן. אמרתי לו, בוא, לחיצת יד, בוא תעשה מה שאני אומר לך, ילדה יוצאת, הולכת הביתה. הוא אומר לי, מה שתגיד, הרב, הולכת הביתה? מה שתגיד. אמרתי לו, אתה עושה תיקון לאבון גויה. אתה יותר לא עושה את זה. הוא אומר לי, כן, אני שותף ברומניה וזה, שם קצת זה. כל פעם טיסות, עושים שטויות עליו וחוזרים. אמרתי לו, הנה, תדע שהילדה, כתוב משלם אבון אבות הרחק ביניהם, אני אומר לזוהר הקדוש, אבון אבות, אבון גויה, בר מינן. הנה אבון גויה, תקן את זה, או אשת איש, או הפלה, תלוי. אמרתי לו, זה אבון הגויה, תעשה את התיקון. אמר לי, מה צריך? אמרתי לו, יום צום תענית, מקווה, וידועים, תפילות, אני שולח לך בוואטסאפ. כל מיני, תפתח את זה, תראה את כל התפילות, תקרא משם, השם יעזור, כרגע זה המצב, SOS, אין מה לעשות. תעשה את זה. פדיון של הצדקה. הפדיון של הצדקה, יש פה ויכוח בין הפוסקים, כמה פדיון של הצדקה. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אנחנו פוסקים לפי רבנו עובדיה. כך קיבלתי מרבי יעקב יוסף, אני תלמיד של רבי יעקב יוסף, בנו של מרן, הגאון הצדיק. 10 שנים זכיתי לשמש את הרב, להיות קרוב אליו. הרב אומר, מזונותיו של העני, אם תתפוס העני בחוץ, תגיד לו כמה אכלת היום, הוא יגיד לך חי שקלים, לפחות חי שקלים, 18 שקל. מהבוקר עד הלילה, לפני שהוא יזרק על הספסל, חי שקלים. אז אומר רבנו עובדיה, 9 שקל בבוקר, 9 שקל בלילה. כך אמר רבי יעקב בשם רבנו, בשם האבא. אז זה חי שקלים. למשל, אדם נפלו לו תפילים מהיד, אומר רבנו עובדיה, יעקב, תפתח חי שקלים בקופת צדקה. יש שם, אל תלמד מזה, תלמד מדברים אחרים וכו'. זה הפסק שלנו, זה אנחנו הולכים לפי מרן מה שקיבלנו מרבותינו. חי שקלים. אמרתי לו, אבון גויה, כתוב ברבנו ארי, בעץ חיים, מי שבא על הגויה צריך להתענות 216 יום, אתה פודה אותם בחי שקלים, כאילו צמת, אתה צם יום אחד ופודה את הכל בצדקה. הוא אומר לי, כמה זה? אמרתי לו, 3,888. תוסיף את הגלגול שלג, זה בסוף 4,721. פדיון לאבון גויה. עם האברכים, צמים, לומדים, כל הלימוד, הוא עושה, כי הוא לא יכול עכשיו לקרוא את הר הבית, רזותה, הוא נותן את הפדיון לאברכים, מתחלק בין האברכים בתוך מניין, אני מצלם את זה, שולח להם לתיקון בלילה, זה נעשה התיקון או בכותל, או אצל אמא רחל, או במערת המכפלה, או אצל רבי שמעון בר יוחאי, רבי מבעל הנס, איתי בבא סאלי, אתה תבחר איפה שאתה רוצה, התיקון שלך יהיה.
מה אתה רוצה? אתה רוצה אותו בבית שלך? אני יודע תיקון בבית שלך. איפה שאתה רוצה אני מביא לך את האברכים. מניין אברכים אצלך. תיקון שלך תקבל את המניין אברכים אצלך בבית. איפה שתגיד, תגיד אני קשור לרבא סאלי, זה יהיה אצל הרבא סאלי. איפה שתרצו את התיקון, התיקון יהיה. כך אני אומר לכולם. מצלם אישה, מי שרוצה להגיע מגיע, מי שלא רוצה אני מצלם וידאו תמונות, שולח להם בוואטסאפ, רואים נעשה תיקון, לא עשו לי תיקון, שלחתי כסף לישיבה, עשו לי את התיקון. לא, אני רוצה לראות. אני רוצה לראות. אני רוצה לראות מה שעשו לי. איזה רב אמר לי, אישה, אכלת לי 500 שקל, זה... ותלכי, אני אעשה לך את כל מה שצריך. אמרנו, אני צריכה לצום, לעשות בידוי, משהו, אבל לא, כלום, את לא צריכה לעשות כלום. בואו ברוך הוא מחפר רבו. צריך להיזהר מזה. צריך, גם הוא צריך לעשות, וגם האברכים עושים. גם תורה, וגם צום, וגם מקווה, וגם בידוי ותפילות, כל מה שצריך. זה תיקון. איך הבן ישראל יסלל את הכל? על פי הדברים הללו, צום, כל ממון, זה הלכה למשה מסיני. והחוט המשולש לא במראה ינתק, צום, כל ממון. בקיצור, עשינו את התיקון. תקשיבו טוב, אני אומר לכם, בבית של בורא עולם יתגדל ויקדש אל רבה. עשינו לו את התיקון, מוצא התיקון, הוא שותה את הכוס מים. הוא שותה את הכוס מים. יצאו הכוכבים, זהו, סיימת את התענית. שותה את הכוס מים, אשתו מתקשרת, תבוא, אנחנו יוצאים לבית חולים. השם הגיע בשמיים בורא עולם, חודש וחצי הייתה בבית חולים נחנקת, בורדו, אדומה, העיניים מתגלגלות, לא יודעים. איך שסיימת את הכוכבים יצא? שתה את המים, אשתו מתקשרת, יוצאים בית חולים. הילדה בריאה, לא יודעים מה יש לה. זהו, היא חזרה לעצמה. לא יודעים להסביר בכלל מה יש לה, אבל הוא יודע מה היה לה. הוא יודע מה הוא הביא עליה. אחים יקרים, הילדה מניו יורק, משמונה וחצי עד עשר, עד גיל עשר, הייתה עיוורת שנה וחצי. המתקשר והמשפחה עשו את כל התצדקה שבעולם. כל מה שהם עשו לא עזר כלום. צריך את התיקון של הבן איש חי. עשינו לה את התיקון אחרי חודש ושבוע, נפקחו לה עיניים והיא חזרה לראות. תראו איזה כוח. עכשיו זה כלום. קצת מן ה... כלום, אני לא מספר לכם כלום. ים, ים של תיקונים בכל הארץ. נועם מנירז מנס ציונה, קיבל כדור בראש מ-20 סנטים. אבא שלו מוריס מתקשר, אמר לי, הרב כפר עליך עכשיו הבן מת, הילד מת נרצח. הבן שלו נרצח. ירד שכן, עשה רעש, אמר לו שטוף, סגור את החלון, הבן אדם ירד פסיכופת המאבטח, מי דיבר לו, דיבר, אמר לו, אני מה הבעיה שלך? קירב לו את הברזל בראש, בום, דפק לו כדור 9 בראש. נשפך לו הראש, נשפך לו זה, לקחו אותו לבית חולים, בן אדם מת. מוריס אומר לי, אני רוצה שתבוא, תגיד לי מה לעשות, באתי, ראיתי אותו מצב, מת, הבן אדם מת. הרופאים מרימים ידיים, אין מצב בעולם. אמרתי לו, התיקון של הבן איש חי לרפואת החולה זה למתים, זה לא לחיים. הבן שלך עוד חי, אני אומר, יש לו דופק. נעשה לו את התיקון, יהיה בסדר. הנה הבן אדם הולך על הרגליים, שמח, צוחק. נועם אלירז, מנס ציונה, מי לא מכיר אותו? סיפור שלו מככב בכל העולם. והוא אומר גם, בפה מלא, מוריס אומר, הרב מנחם אדי היחיד שהבטיח לי שהוא יחזור לחיים. וזה לא אני, אני יודע מה זה התיקון הזה. התיקונים האלה הכי חזקים בעולם. אני רק באתי להעיר לכם את העיניים. ספר לשון חכמים לבעל הבן איש חי, תקנו את הספר הזה, זה בידיים שלכם. מי שצריך עזרה, יפנה לרב. אם אין אברכים מספיק שצמים ולומדים ויודעים את סדר הלימוד ועושים ולא מלומדים וזה לא רגילים, לא כל אחד רגיל. אני אתן לאברך שהוא יקרא את זה כל הלילה, הוא נשפך. יש כאלו שלא רגילים בזה, ויש כאלו שכן. אם יש, טוב, אם אין, הרב יפנה אליי, לכותל, לקברי הצדיקים. רוצים פה את האברכים? שישבו פה כל הלילה, ישבו פה. איפה שאדם ירצה, לכל מה שתרצו, לכל מה שצריך, אבל צריך לעשות תיקונים. חייב לתקן את הנפש, רוח ונשמה של האדם. חייב, מידה, גויה, אשת איש, הפלה, זר ותלה, זה פגם הברית. חמשת העברות האלו, זה פגם הברית. ואין הבדל בין איש לאישה. אין שום הבדל. כאשר מישהי אומרת לי, הרב, אני לא מבינה מה אני שייכת באברון זרע לבטלה. תראה, את לא מבינה כפרה? את לא יודעת? עם מי הוא היה? את מי הוא חיבק? מה זה היה שם? העמוד? את מי הוא חיבק? אותך? את היית איתו, את נגעת בו, את נחשבת איתו בעבירה? את הכל. את גם צריכה תיקון. שאומר לי, אני לא מבין מה, מה הקשר אליי לרצח? אמרתי לו, סיבבת את הגב? אמרת לה, אני לא איתך, היא נפקדה, שאמרת היא נפקדה, חסמת אותה, נגמר, רצחת את הילד. מה אתה חוסם, אישה שנקלטה? מה אתה חוסם? תהיה איתה, תעמוד איתה, תביא את הילד, אז תדון. אבל קודם כל תביא חיים לעולם. צובר לגב, היא לבד, ברור שזה חצי הפלה כבר, חצי רצח. יש את הברזל, יש את הטימאקס, זהו. עכשיו מי לוחץ? הבאת אותה עד הפינה. אז מה אתה רוצה? מי שיש לו אבון הפלה בידיים, זה רצח גמור. יביאו אותו על זה, שופך דם האדם באדם, זה עובר.
דמו יישפך. אמא רצחת אותי, אמא רצחת אותי. שמי נתניה בא אליי, אומר לי הרב, כל לילה מתחננת הרב, כל לילה אני לא נרדמת, כל לילה אני קמה 3-4 פעמים בלילה. הבת שלה בא אליי, אומר לי, וואי, ילדה בת 7, 8, 11, 4, כל מיני, היא באה אליה בכל מיני צורות. אמא רצחת אותי, אמא רצחת אותי, אני לא אמחה לך לעולם, אין לך מחילה לעולם. וכי הרב, מה שצריך, אני עושה את התיקון. עשינו לה את התיקון, היא באה אליה בחלום, אמרה לה, אמא, מחול, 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 ונעלמה. נגמר. תיקון של הבן ישחי לעבון הפלה, אישה שהרגה את בנה. אישה שהרגה את בנה, שם בתיקונים, בלשון חכמים. הכל שם. אז צריך להידבק באמת, צריך להידבק בספר הקדוש הזה ולהתחיל לראות ניסים. לראות ניסים ונפלאות ולהצליח, אבל חייב לחזור אחורה. אל תשכחו, התבגרנו, עשינו שטויות בחיים, היום אתה עם כיפה, היום אתה חוזר בתשובה, היום אתה משתדל, אשריך. אבל זה לא נגמר בזה. היום אתה תשים עליך שכפץ, תיקח קלאץ' ותחזור אחורה על כל אלו ששדדו אותך, על הסדרה אחת. אתה תחזור השכפץ, זה הסק למי שהאמשת איש, סק על הגוף. והשרשרת על הברזל זה לאבון גויה. והקרח על המצח ועל הידיים ולמלות את האמפתיה בקרח, קונים בתחנות דלק קרח. כמה סקיות, 8-10 סקיות, שופך למטה, נכנס, שופך על הגוף, עושה גלגול שלג בתוך הבית, באמפתיה. אתה לא יודע איזה יסורים של אש אתה מעביר מעליך. זה לא פשוט, זה לא נעים, אבל אתה לא מבין מה אתה מעביר מעליך. כי טיפת יסורים שאדם מביא על עצמו בעולם הזה, הוא מפרק מעליו ים וטונות של יסורים בעולם הבא. כמה זה אמת. תפתחו רבי יהודה פתאי, הרוחות מספרות. תראו, הוא כותב את כל זה, והוא אומר, ואני מזהיר אתכם, בן איש, בן אישה, בן קטן, בן גדול, אל תזלזלו בזה. שהנשמה לא תראה לכף הקהלה. שהנשמה לא תראה לכף הקהלה ותעבור יסורים קשים. וזה בידיים שלנו, ואין עצה אחרת. אין עצה אחרת בעולם. אדם יפרפר, תמשיך פרפר, לך לרב הזה, לרב הזה, כתוב לך כמה, והוא יגיד לך, תקרא את זה, ותקרא את זה, ותעשה את זה. באו אליי כל האנשים, אני אומר לכם, כל הבחינות, הכל הכל, עד שלא דפקו את התיקון הזה כמו שצריך, עם הפדיון של הצדקה. אין לך הצדקה? אין לך פדיון? כמה יש לך? מה שאתה יכול תיתן? אם אין לך באמת, אם יש לך, תבדה. אני לא בא לחסוך עכשיו, מה שיש לי בעולם נתן לי לאלוקים. אין לי, אני עושה את החלק הפרקטי. הרבה אנשים שולחים לי הודעות בוואטסאפ, הרב, אני רוצה לעשות את התיקון, אין לי את הצדקה. אין לי דרויש, אין לי כלום, לא עובד, לא עושה מעשר. אין לי. אורגינל בעולם יודע שאין לי. לא כפרה עליך שלך, בעולם לא מחפש עשירים. בעולם רוצה לב ונשמה. אין לך, תעשה את החלק של עצום, את המקווה, את התפילות, את הביטויים, כך אני שולח לך. כך אני מלווה אותך בהכל. אבל אם אורגינל יש לך, תעשה, תוציא, תעשה, אל תגיד, אני אקנה רכב, אני אקנה. לפני שאתה פותח וקונה ועושה, לפני שאתה מתרסק, והכל הולך לעזאזל, קודם כל בוא לבורא עולם. בואי לבורא עולם, בואי לקדוש ברוך הוא, בואי תתקני. קודם כל תתקן. אחר כך תעשה מה שזה, ותשקיע, ותקנה, ותבנה, אחר כך. כי אם לא, זה גול עצמי, זה משחק מכור. אדם יאבד הרבה הרבה מאוד שקלים, וזה גם לא יחשב לו התיקון. כי אם מביאים את זה משמיים עליו, זה טונות של איסורים. והראיה, בוא תביא לי הוכחה רב. תסתכלו על השמש, תראו מה אומר הזוהר, רבנו אמר רטה בטהרת הקודש. רבנו אמר רטה, מה הוא כותב? תסתכל על השמש, תסתכל על השמש, חצי שקל. מפה היא נראית לי שם חצי שקל. תסתכל על השמש, חצי שקל. מה, אבל השמש חצי שקל? בגודל של חצי שקל? השמש היא 170 פעם מכדור הארץ, אומר הרמב״ם, בלכות מדע. השמש 170 פעם מכדור הארץ. והיא נראית לנו מפה לשם חצי שקל מהמרחק שלה. כדור הארץ מהירח 40 פעם. השמש מכדור הארץ 170 פעם. חצי שקל, אתה מסתכל, היא נראית לך כמו חצי שקל. מה זה הגודל שלה? לא. ללמד אותך שמפה זה נראה לך כלום. מילית את האמבטיה בקרח וזמת, עשית צום, וידועים, תפילות, הלכת למקווה. מפה זה נראה חצי שקל. אבל שם למעלה זה 170 פעם מכדור הארץ. תזכרו את המהלך האדיר הזה של רבנו אהרון ראתה עליו השלום. כמה זה אמת. דברים נראים לנו קטנים. וואלה אישי, בקטנה.
זה לא בקטנה, אח שלי. זה הכתר של בורא העולם. מפה נראה חצי שקל. שם זה 170 פעם מכדור הארץ. אז כל טיפת איסורים שאדם מקבל על עצמו לכבוד בורא העולם, כל טיפת איסורים עליו עוצר על ודלת דברים שנכשלת, דברים שפגמת יום יום, ים של ילדים, ים של נשמות. ואני הייתי מת, בבלגיה. איזה פגישה עם איזה צ'יצ'נים, נועדתי למוות. בקיצור, ירינו אחד על השני, הוא פרק מחסנית, אני פרקתי מחסנית. עומדים אחד מול השני, בום, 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 יורים אחד בשני. שבתי בשמיים בורא העולם, ככה היו הדברים. אני שם יד על הראש, אני מסתובב, אני מקבל כדור ישר בריאה. מצד שמאל, בא לרוץ עוד קצת, מקבל כדור מצד ימין. בא לרוץ עוד קצת, אני לא יכול ללכת, זהו, לא יכול. ניסיתי לעשות איתו זיגזג, כי הוא יורה. אז הכדורים עוברים, עשיתי זיגזג ככה בריצה, התקמה לי הרגל, נפלתי ברצפה. נפלתי ברצפה, הוא התקרב עד אליי. בורא עולם עדי בשמיים, התגדל והתקדש שמרבה. מתקרב עד אליי, הייתי שוכב על הגב ומחרחר. קיבלתי כדור בריאה, הסתובב לי בריאה, שרף לי את הריאה. הייתי נושם ככה. לא יכול לנשום. גם מכל הבלגן של היריות והכל, התייבשתי ונחנקתי וכדור בריאה הסתובב לי, שרף אותי בריאה. ואני שוכב על הרצפה על הגב, והבן אדם מתקרב עד אליי, עד צ'יצ'ני, חמש כדורים יש לו בגוף, חמש כדורים הוא קיבל ממני. בבטן, בחזה, ביד, בכתף, לא נופל, בן אדם רוסי גדול, ענק. מתקרב עד אליי, שם לי את הכלי בראש ככה, לוחץ, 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 ולא יוצא כדור. ספר תורה ברך אני העיד עליי, היי, מנחם בן זהבה. שהתגדל והתקדש של הרבה, שם לי את הכלי בראש, לוחץ, לוחץ ולא יוצא כדור. מה תגידו, פעם אחת? פעמיים היה לי את זה. פעמיים ברזל נוגע בראש, לא שיעורים עליהם מרחוק, היה לי את זה הרבה. הייתי מוציא ליהודיות מערבים, מכפרים, ובאים, וקבוצות, וכל מיני עבריינים, ומעולם לא הצליחו לפגוע בי. תודה לבורא עולם. חרבם תבוא בתוך הלב שלהם. כשבותם תשבר נאמן, תגידו אמן. יפלו הבנו תחתנו לעולם ויתמו כאבן לעולם. אמן. ואמן, כן ירצון. פעם אחת בקריית ים הביאו אותי סיבוב, בן אדם יצא מכניסה, שם לי כלי בראש, לוחץ לו יצא כדור. לא רק שלא יצא כדור, הוא גם ירצח באותו לילה. זה אותו גוי. ברחתי לחול, לחול גם עם פליקס, הצ'יצ'ני, אותו דבר. ומה זה? בינינו עכשיו, מה זה? מאיפה ההשגחה שהייתה עליי? בלי עין הרע, בן פורת יוסף, תודה לאבא. אתם יודעים מאיפה? שמירת הברית. אני רוצה שתדעו לנו, בטח בורא עולם. אבל הסיבה של מה? מה עשיתי? קוראים לי מנחם? לא, הייתי מנחם חרבת פוגן, שמהמטיס אותי לירח. מטיס אותי לכף הקלע. מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? מה אתה שונה מכולם? פוגן, סע, תן גז, סע. שמירת הברית, אומר הזוהר הקדוש, תזכרו את המילים האלו. מי שיכול להקליט אותם, יקליט אותם, מי שיכול לצלם, יצלם. תזכרו את המילים האלו של רבי שמעון בר יוחאי. אמר רבי שמעון בר יוחאי, מן דנתיר אות ברית קודש, קודשא בריחו נתיר לה. מי ששומר על הברית, בורא עולם שומר עליו. אני כשנכנסתי בכל המלחמות ידעתי, ביום שפלוני פוגם את הברית הוא מת. מת. זהו, הרבה נדחנו אחלה גנגסטרים. כל השמות נדחנו ומתו. למה אני אשאר בחיים? מה השתנה שבן אדם יסיט את הברזל לוחץ ולא יוצא כדור? מה השתנה שיצאו גרזנים ערבים? אולי איזה 20-30 ערבים רוצים להרוג אותי, לשתות הדם שלי. והשם שורף אותם באש חיה בלהבות. למה? כי אני שומר את הברית. אליך לא יגש, רק בעיניך תמיד, שלומת רשעים ולהגויים. השתבח הבורא בכל העולמות. למה? כי אתה שומר את הברית. אתה שומר את הברית, אתה לא שופך זרע לבטלה. אתה לא נכנס לאינסטגרם, אתה לא נכנס לטיקטוק. אתה שומר על עצמך, לא ייכנס. אם אני נכנס פוגם, אם אדם רואה פוגם, למה אני אכנס? לא תמונה, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. בום, מתעסק. ועל מי הוא יירר? על מי הוא פגם? רחמנא ליצלן, איזה דברים, כמה אנשים יגיעו לשמיים, יגידו להם, היית מנשת איש, אישה נשואה, אני חס ושלום, אני לא הייתי נשת איש. יגידו לו, כן, חמדת אותה, ערערת עליה, פגמת עליה, עשית את החורבן האדיר הזה, רחמנא ליצלן, מה שזה עושה למעלה בעולמות העליונים, רחמנא ליצלן. לכן כשאדם שומע את הברית שלו, הוא אריה, אף אחד לא יכול עליו, אף אחד לא יכול עליו. אבי יעקב קורא לזה מזוזה, שהמזוזה כשרה בבית, מזוזה הברית, שהברית כשר, אז הבית מוגן, שהמזוזה פסולה, חס ושלום, אז הבית ניזוק. מי ששומר על הברית זה בחינת מזוזה, זה קודש קודשים, אומר אבי יעקב אבוחצירא, זכותם מגן עלינו אמן. לכן הברית הכי יקרים זה קודש קודשים, אומר הזוהר הקדוש, ואת עלית על כולנה,
זה שמירת הברית. מה נדנתי עוד ברית קודש, תזכרו את המילים האלה, תשאירו אותם בדרך לבית. מה נדנתי עוד ברית קודש, קודשה בריחו נתיר ל... לא מלאך ולא שרף ולא צדיק, אלא אני בכבודי, ריבונו של עולם אומר, כמו ביציאת מצרים, לא מלאך, לא שרף, לא שליח, לא משה רבנו. אומר בורא עולם, אני שומר עליך. אני שומר עליך, מה נתנתי רואה ברית קודש? קודשה בריך ומכבודו ועצמו שומר עליו. כי הזרע זה חיים, אנשים לא מבינים על מהרש. על מה כולי? זרע זה חיים. בכל מיליליטר של זרע, בכל טיפה קטנה, רואים את הטיפה הזאת? בכל טיפה קטנה של זרע, יש 120 מיליון תאים. אתם רואים את זה? היום המדע מוכיח. מדע מוכיח בכל מיליליטר של זרע, כל טיפה, 120 מיליון תאים. כל תא פוטנציאל להיות אדם. עכשיו מה שאדם פוגם ומקלקל בפעם אחת, פעם אחת! כמה ילדים בוכים וצועקים, אבא, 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 אבא. שבת ישראל לא הולכת בצניעות, כל אחד שמסתכל עליה, פוגם ומקלקל, וזה הכל שלה, זה אמא, אמא. וזה מה שראיתי שהייתי מת, הנשמה שלי התנתקה מהגוף, הייתי מרחב באוויר. הנשמה שלי התנתקה מהגוף בגובה של 2 מטר לערך, ואני מסתכל על הגופה ואני רואה את הגוף שלי בתוך שלולית של דם. הצ'יצ'ני נפל גם בתוך שלולית של דם, הוא גם התפזר לו הדם בגוף, הוא היה מעלה איזה 10-12 שניות, שם את הברזל, לוחץ, עובר, זה לא יוצא כדור, נפל. ראינו איזה ככה, איזה 2-3 דקות, 4 דקות, פינו אותו, בא איזה רכב עצר, הוא שם לו את הכלי בראש, לקחו אותו לבית חולים. אני נשארתי לבד בתוך שלולית של דם. ואחרי כמה דקות התנתקתי מהגוף, אמרתי שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, חטאתי, עוויתי, פשעתי, ריבונו של עולם, אני מתחרט על הכל, קבל עליי מצוות עשה של התשובה. הייתי בגיל 22, 21. בגיל 21 הייתי בתוך שלולית של דם, עשיתי תשובה, וביקשתי מחילה על הכל. ו2-3 דקות הנשמה שלי התנתקה מהגוף, ואני מרחף באוויר, אחים יקרים. אני מרחב באוויר ואני רואה את כל החיים שלי יוצאים אופנועים, סוסים, ים, מועדונים, כל מה שעברתי בחיים. מיאמי, לוס אנג'לס, מקסיקו, מרוקו, תאילנד, בולגריה, את כל הגינה ואת כל הכף הקהלה. כל מה שעברתי בחיים, וברוך השם שבכל המסע הזה שמרתי על הברית. חברים מסתלבטים עליי, באמסטרדם, בחלונות שם עם הנעליים, כן? קונים נעליים בחלונות באמסטרדם. מה אני איתה? בבא, מה בבא? אומר להם, לא בבא, פלוני פוגמת, פשוט, על הפשוט, אחד ועוד אחד שווה שתיים, נגמר, זהו. רוצים לראות אותי מת? אני לא רוצה למות, רוצה לחיות, לא נכנס, לא פוגם. לא פוגם! שומר על הברית! סובל! לא רוצה לחיות אחר כך! לא רוצה לחיות אחר כך, אין אחר כך! זהו, אתה מת! לא רוצה לחיות אחר כך! ראית נורת פלורוסנט? זרוק אותה באוויר! תראה איך היא יורדת, מתפוצצת, איך היא מתפזרת. זה הנשמה של האדם. אני לא רוצה את זה. אני רוצה לשמור על הברית, אני רוצה להיות צדיק. רוצה להיות יהודי פשוט, גם אם אני לא צדיק. יושב באוטו, לא ישכח לעולם. איזה חבר שם היה שם שם השירים של זוהר אגוב, אני לא ישכח את זה לעולם. הורדתי את הכיסא, שכבתי, הורדתי את הכיפה ככה על הפנים. שכפתי וחיכיתי להם בחוץ ולא פגמתי ולא קלקלתי ובכיתי דמעות לבורא עולם. קשה, לא פשוט. ניסיון, עוד ניסיון, עוד ניסיון, משם בורא עולם מרים אותך. אתה לא לבד. לולא אדוני עזרתה לי כמעט שכנה דומה נפשי, בורא עולם איתך. אתם לא לבד. קשה לי. בטח קשה לי. אם אני אראה את מה שאתה רואה, גם לי יהיה קשה. תפסיק לראות. תפסיק לראות דברים לא צנועים. שמור על הקדושה, על העיניים, שמור על הלב. שמור על הלב, שמור על המחשבה, שמור על כל האיברים. כמו שהגמרא אומרת, גמיר על המין אדם מערער אל מה שנברות, העיניים רואות, הלב חומד. לב חומד, כלי המעשה גומרים, נגמר הסיפור, אתה כבר לא מנדה אמר. נגמר הסיפור. אתה רוצה להצליח, אתה רוצה להיות מאושר, שמור על עצמך, אחי היקר. ואני אומר לכם, כגודל הניסיון, גודל עשיית הנשמיה. תזכרו את זה טוב. גודל הניסיון! גודל העזרה משמיים. אז לא ספר סיפורים. קשה לי, ברוע אדם עוזר לך, יודע מה אתה. יודע אבא את הניסיונות, הוא ברא את העולם בשביל זה.
הוא ברא את העולם בשביל הניסיון הזה. מה מתענה לי, חיים שלי? 2 בלילה, אתה לא עונה לטלפון. ואתה רואה על הצג, תענה, כפר עליך, חיים שלי. עשיתי ציפורניים. עשיתי פדיקור, מדיקור, מלאך המוות עם קלאץ' מחכה לך, ימלשין, תענה לטלפון. רק תענה לטלפון, אם הוא לא שולח אותך לכיסא הכבוד, לכף הקלע. ואני אספר לכם פה משהו, אני רוצה רגע לספר לכם משהו, אמיתי חי וקיים. קשר לאיזה בחור, הוא אומר לי, הרב, אני אוהב אותך בלב בת שמה. תקשיב טוב, אני אומר לך, הרב, השם עדי, והוא נשבע לי, אמרתי לו, אל תשבע. נשבע, מספר את מה שאני אומר לכם. אומר לי, הרב, יש לי חובות בשוק האפור. חייך כספים בשוק האפור. עשה הרבה שטויות. אומר לי, הרב, תראה איזה כיפה אדומה. קשת אליי בחורה מהעבר, ידידה, שאהבתי אותה עולמות. המאמי, המאמי, המאמי. מה קורה? מה זה זורם איתם? מדברים בטלפון. היא אומרת לו, בוא אליי. עשיתי עוגה, היא אומרת, נהיה ביחד, קצת זה, זה. הוא אומר לה, לא, חיים, אני לא יכול. אני, ברוך השם, שומר על הברית. שומר על עצמי, אני לא יכול. אני אומר, אז תבוא, אני נשאר, לא יכול. הוא אומר לה, לא, אם אני אבוא, זה לא נשאר. אני אדחוף לך את העוגה הזאת לפנים, אני אזרוק לך אותה בתוך הפנים. לא יכול לבוא, לא בא. אחי מקרי, תקשיבו טוב, אם הוא היה בא, הוא היה נרצח. אם הוא היה בא, הוא היה מתפרק. חיכו לו אנשים בדירה הזאת, הוא היה צריך לעלות לדירה. ולחצו אותה, להביא אותו לכיפה אדומה. אומר לי, הרב, כפרה עליך. עשינו לו איזה סידור עם בחורים טובים, מושבנו משולחן הכל. אחרי שהוא סידרו לו את הסידור של ההלוואה, את כל העניין, לסגור את הפינה, אחד הבחורים פותח לו. אומר לו, תקשיב טוב, אם היית בא באותו יום שהיא אמרה לך את ההוגה וזורמת, היא תמת. שם היית מקבל תקירות של החיים. אומר לי, חלופים, בטלפון, אני אעשה, אני אעשה אתכם, נעשה אותך. עשו לו כיפה אדומה. הוא אומר לי, הרב, אם לא אתה, בשבירת הברית, הייתי, הוא היה מת. מת. אם הוא הולך לשם, כיפה אדומה של החיים. היה נקרא, קבל תקירות של החיים. אתה רוצה לבוא לזה, מה מכפרה תענה? תבין איזה פירוק. תראו מה זה שמירת הברית. הוא לא הלך, הוא שמר על הברית. בשמירת הברית הצילו לו את החיים שלו. הכל זה שמירת הברית. הכל. מי שפוגם את הברית, חס ושלום יקרא רשע. ואין לו חלק לעולם הבא. אתה רוצה להצליח, אתה רוצה להיות מאושר, שמירת הברית. תזכור את הזרע הזה. זרע הזה זה חיים, זה ילדים, זה נשמות. זה לא זרע, יריקה. איך אומר הבן איש חי, והעולם חשבו שזה יריקה באלמה. כך כותב הבן איש חי. והעולם חשבו שזה יריקה באלמה, ולא ידעו שזה ה-DNA של בורא עולם. לא ידעו שזה ה-DNA של בורא עולם, זה התכלית. היריקה הזאת היא חלק אלוקה ממעל. זה חיים, אם לא היריקה הזאת, אנחנו אף אחד לא פה. אף אחד לא יושב פה עכשיו. ולא ילדים, ולא נשים, ולא מפעל חיים. כולנו פה כי ההורים, הכל היה בקדושה וטהרה וכולי כמו שצריך. אבל אם זה הפגם, אף אחד פה לא היה יושב. איזה רצח המוני, אי אפשר לתאר את זה. ועל זה אומר הזוהר הקדוש וחותם את הדברים. אנדרלמוסיה בא לעולם, למה? איי, איי, איי. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אמר רבי שמעון בר יוחאי. אנדרלמוסיה, למה בא לעולם אנדרלמוסיה? מוות, מיתות משונות, צרות, אסונות. למה? לבון קם הברית. אומר הזוהר. על אבון פגם הברית, על הפריצות שהאישה הולכת בחוץ לא בצניעות, כל הציפורניים, כל הבגדים הצמודים, כל השורטים, כל הגופיות, הכל המסרפות, הכל הולך לגינה וכף הקלע. לא יישאר כלום. 4 דוגמניות אמרו לי להתפלל עליהם, חולות במחלת הסרטן, 2 כבר מתו. 4 דוגמניות, סלביות, תמונות מפה לתאילנד. גם שהיא תמות העצמות שלה מתגלגלות בקבר, לא יהיה לחיים, לא יהיה לחיים. גם שהיא תמות, זה התמונות שלנו סוד, כל העולם פוגם. הצטלמה בשביל כסף, עבודה זרה, עגל הזהב. כמה לייקים הוא עשה לי לייק, עשה לייקים, כמה רוטפים, כמה זה, כמה... כל לייק כזה את לא תראי אור יום. וזה אמת, זה לא אני אומר את זה ואני לא מקלל, אני אוהב את כל אחד ואחד בישראל, כן נפשי ומעודי. אבל בת ישראל צריכה לדעת שהיא מכתיעה את הרבים, היא לא תראה אור יום. בטל מבית שען, להבדיל. דוגמנית, הכל עולם, שכנעתי אותה, התחננתי בטלפון, אומרת לי, הרב, לאט לאט, הכל יהיה בסדר. אמא שלה מוצא שבת מתקשרת, היא נדרסה למוות.
נדרסה לבארץ, מתה, אומר לי, הרב בטל לא תחזור לעולם בתשובה, הרב התחילה לבכות, בכיתי איתה בטלפון. היא אומרת לי, בטל לא תחזור לעולם בתשובה, הרב. עלתה בת 22, הייתה נראית, בואו עולם חנן אותה יופי להכל. מה היא עשתה עם היופי הזה? היא חתכה את הנשמות של עם ישראל, חתכה אותם, חתכה אותם עם חרב. ובסוף היא נחתכה גם. היא שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. אין משחקים. לכן, אחים יקרים, להתחזק כולנו בלימוד התורה, בשמירת הברית, בקדושה, בטהרה, במסירות נפש, רק לבכות לאבא, להתפלל לאבא משמחה, באהבה, לאהוב כל אחד, להיטיב עם הבריות, לא לנקום, לא לטור, לא לשנות, לראות בעין טובה, ללמד זכות אחד על השני, להרבות בתורה, לשמור את הברית, להתחזק ולעשות חיל גדול, ובעזרת השם קודשא בריך הוא לא ימנע טוב לאופים בתמים. יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ולרבותינו, שתמיד לנגד עינינו תהיה הגמרא הזאת, במסכת ברכות, בדף למד א', הגמרא אומרת, ויילן דמתנן, ויילן דמתנן, ויילן דמתנן, ויילן דמתנן, אוי לנו שאנחנו עתידים למות, ויילן דמתנן, אוי לנו שאנחנו עתידים למות, אוי לנו שאנחנו עתידים למות. אומרת הגמרא, בסדר, הצבתם אותנו כל כך, חזרנו בתשובה, מה נענה אבל עכשיו שאדם לא ייפול לעצמות? אומרת הגמרא, הייתה תורה והייתה מצווה, מגן על המדינה שגינה. התורה שאנחנו לומדים והמצוות שאנחנו מקיימים, זה יציל אותנו ממדינה של גיהנם, מהחושך מצרים, מכף הקלע, מגלגולים רעים, מחיפות הקבר, ממוות, ממחלות, מאסונות, מבתי סוהר, משפיכות דמים, מזרע עמלק. ויילן דמתנן, ויילן דמתנן. את זה אדם צריך לזכור תמיד, ויילן שאנחנו עתידים למות. מה זה היום האחרון, יום המוות? מה זה היום שיורידו אותך לבור? מה זה החושך הזה בתוך הבור? להיות לבד, הנשמה מרחפת מעל הגופה. כל מעשיך בספר נכתבים אלה טוב אלה רב, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. היי ריבונו של עולם, ישאלו את האדם שאלות קשות, ואם לא יהיה תשובות, איי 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 איי, הנשמה עוד אלה כף הקלע למאות שנים. ואם יש לך תשובות לבורא עולם, היי רוח אדוני תניחנו בגן העדן העליון, ואת כל נשמות עמו ישראל. מה זה שאדם לא חוזר בתשובה ויפטר מן העולם לא מתוקן? אין בושה כזאת, אין צער כזה בכל העולם. אומר הזוהר הקדוש, כל איסורי העולם כקליפת השום, תזכרו את זה לעולם. כל איסורי העולם כקליפת השום זה כלום, זה עובר חולף כלא היה, כמו חלום. אבל איסורי הגיהנם, כף הקלע, חיפות הקבר, הגלגולי הנשמות הם קשים מנשוא, הם קשים מאוד. ומי שלא יתקן ומי שלא יחזור בתשובה הוא אכזרי על עצמו. מישהו אמר לי פעם, הבורא עולם כזה אכזרי? אמרתי לו, לא, השם הוא טוב, זה הכל למרק את הנשמה, לנקות אותה. כשהיינו ילדים היינו לוקחים זפת ומורחים אחד על השני בים, קריית ים, הייתי גר על הים, אז היינו מורחים זפת, מורחים אחד על השני, אני לא אשכח את זה לעולם, להוריד את זה, הייתי מגרד את זה עם נפט, אבן מחוספסת ונפט, הייתי מגרד חלק גם מהאור, מרוב שהיינו סובלים כדי להוריד את הזפת. אדם עושה עבירות של נידה, אדם נמרח עם אבון הנידה, אבל מן הנישה לא תוגלת במקווה נידה, הרסה את הבית, הרסה את הבריאות, את הפרנסה, כל מה שיש בבית היא הרסה, אם היא לא תוגלת במקווה. זה נקרא טהרת המשפחה. אם לא זה תומת המשפחה, כל הבית נופל לסדרה אחריו, מנה מצלן. אבל קשה, העבירות הן קשות, קשה לנקות אותם, לזכך אותם. אבל אם אדם יעמוד על הרגליים ויעשה תשובה באמת, אז קודש הבריך הוא לא ימנע טוב להולכים לתנים. יש עליות, יש ירידות, אבל יש סייעתא דשמיא הגדולה. תזכרו את זה טוב. יש סייעתא דשמיא הגדולה. בורא עולם עוזר, כי גודל הניסיון, גודל העזרה, פי כמה וכמה. אז הבא להיטהר, אסיין אותו, בעזרת השם. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום.
יש שאלה לפני שאני אומר את הקדיש, תורן מלכות שמיים? נעשה זריזות, נעשה קבלות, אחים יקרים. קבלה, כל אחד ייקח איזה בוף מהשיעור, בעזרת השם, משהו קטן. משהו קטן, איזה קבלה, איזה ציצית, תפילין, קריאת שמע של המיטה, הנה, אני נותן לכם עצות. אני מצביע, מישהו אומר לי את השם, עכשיו את רצון, אני מרגיש את רצון גדולה עצומה בשמיים. את רצון. מי שיוצא בלי הקבלה, הוא פשוט מפסיד, שתדעו. הוא לא בורח לי, הוא בורח לעצמו. יצא לרע, כיפה אדומה, עכשיו לוקח אותו, יד ביד, מוציא אותו מהבית כנסת. מי שיוצא לא קיבל את הקבלה, אני אומר לה, אני יודעתי, הפסיד אור עולם. וזו ישועה גדולה, כי כל הקבלות ביחד עולות לכיסא הכבוד, ואז נהיה קידוש השם גדול, ובעזרת השם יתברך, יזכו לישועות גדולות. אז כל אחד, הנה עכשיו אני זורק לכם כל מיני קבלות, וכל אחד יחשוב בעצמו. כשאני אצביע על מישהו, יגיד לי את השם בשם של אמא. ואני מברך אותו עכשיו בעת רצון הזאת, אחרי כל הדרשה, כל הדיבורים האלו. מתחיל משימו. אין בעיה. ובעזרת השם, כל הדיבורים הללו יהיה אור גדול וניסים ונפלאות. כל אחד יושב על קבלה, הנה אני אומר כמה דברים. אני אתן לכם כמה עצות. או קריאת שמע של עמידה, תיקון גם הברית, חשוב מאוד. קריאת שמע של עמידה והבידוי, ישבנו בגדנו. הרבה עושים קריאת שמע של עמידה, אבל לא עושים את הבידוי, ישבנו בגדנו. ולהגיד את הבידוי הזה, זה ייקח קריאת שמע. כי השינה היא אחת, השינה של האדם היא אחת מיתה, אחת מ-60. אז זה מאוד חשוב את הבידוי, שאדם עושה בידוי לפני שהולך לישון אחרי כל היום, כל מה שעבר עליו וכל הבלגן בחוץ. חשוב שלא ילך לישון עם כל הטינוף ואת כל הלכלוך. לכן הבידוי, ישבנו, בגדנו, גזלנו, לפני שאדם נרדם, זה מאוד חשוב. אז מי שעושה קריאת שמע ולא עושה בידוי, אז יקבל לעצמו עכשיו את הבידוי. מי שלא מניח תפילין, יניח תפילין. מי שמניח תפילין וקורא רק קריאת שמע ולא מתפלל עמידה, אז הוא מאבד את מה שהגמרא אומרת. כל המתפלל, מניח תפילין, מתפלל, קורא קריאת שמע ומתפלל, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. ומתפלל, שימו לב, מתעטף בציצית, מניח תפילין, קורא קריאת שמע ומתפלל, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. זאת אומרת, יש הרבה אנשים מתעטפים בציצית, מניח תפילין, קורא קריאת שמע ומוריד, אבל לא עושה עמידה. הרבה כאלו יקבל על עצמו להוסיף עמידה, עכשיו יוסיף את העמידה, בעזרת השם. לימוד תורה, להגיע לשיעורי תורה, להתפלל בציבור ולא ביחיד, בבית, מאוד מאוד חשוב, בעזרת השם יתברך, ובעיקר בלימוד שלומדים תורה, לימוד ההלכה. מאוד מאוד חשוב ללמוד ההלכה, להיות בקיא בהלכה. אדם לא יקרא תלמיד חכם לעולם, אלא אם כן הוא לומד הלכה. אתה שאתה לומד הלכה, אתה בן תורה, אתה תלמיד חכם. וגם אז אתה מקיים מצוות תלמוד תורה, כי הרב עובדיה כותב שמי שפוסק בהליכות עולם ללכות תלמוד תורה, על הבן ישחי, פוסק מרן שמי שלומד תורה ולא לומד הלכה, הוא לא מקיים מצוות תלמוד תורה. אין לו, יענש על זה. הוא יענש על זה. מפה אתם לומדים שאסור לאדם לקרוא ספר דברים שלם. כי אין לך זמן. עד שיש לך זמן בשבת ללמוד הלכה, שולחן ערוך, מה אתה עושה? שעתיים ספר דברים, או שעתיים ספר תהילים. אסור לעשות את זה. אסור. זה סגולה. מה זה סגולה הזאת? מה זה הסגולה הזאת ללמוד הלכה? הלכות שבת, כיבוד הורים, טילת ידיים, ברכת המזון. מה זה הסגולה הזאת? סגולה טובה, אבל זה לא לימוד תורה. תזכרו את הדבר הזה טוב. אני אומר לאנשים, שואל אותם שאלות בהלכה, הם לא יודעים לענות לי בכלל. אבל הוא קורא ספר דברים, קורא ספר תהילים. כאשר איזה מישהו באורות, אומר לי, הרב השבת, זכיתי, קראתי גם ספר תהילים, גם ספר דברים. אמרתי לו, השם ירחם עליך. השם ירחם עליך, אחד ללמוד הלכות שבת, כמה הלכות שבת, הלכות ברכות, הלכות תפילה, תילת ידיים, ברכת המזון. כמה הלכות יש, אנשים לא יודעים, עושים שטויות. כמה ברכות אתה לברך כל יום. תלמד, תתחיל ללמוד, תפתח ספר הלכה, ילקוט יוסף, הלכה ברורה, הליכות. הליכות ברכות של הרב אופיר מלכה, תפתח, תלמד הלכה, קודש קודשים, ואת עלית על כולנה זה לימוד ההלכה. על הכל אדם צריך לדעת, על הכל שבורא עולם נותן את הברכה הכי גדולה בעולם, והדבר הכי חשוב בעולם ולזכות להיות בעל תשובה אמיתי, זה לימוד ההלכה. הרב עובדיה פעם בחר, אמר אם הייתי יכול להחליט את כל הדף היום ללימוד ההלכה, הייתי עושה את זה. אם היו לומדים הלכה, הם מביאים את הגאולה. הולכים לדף היומי, לא דף היומי, נלך ללימוד ההלכה. עכשיו לומדים גמרא, מה עכשיו גמרא בקידושין, זה נפקא מינה, אני לא יודע לבד בדיקת המזון. לא יודע לטול ידיים, לא יודע להתפלל, לא יודע לקרוע, לא יודע לפסוע, לא יודע להתעטף בציצית, לא יודע להניח תפילין על הגיד, התפילין על הגיד, יורדות למצח. כמה הלכות יש ללמוד ועוסקים בכל מיני סוגיות שלא קשורות בכלל, כרגע לנפקא מינה, להלכה. לכן אדם יהיה, עם ראש על הכתפיים, יהיה חכם, לך ללימוד ההלכה, איפה שלומדים הלכה, תלך לשם. בעזרת השם, גם הרב מחזק את לימוד ההלכה ברוך השם, למד הלכות, זה מאוד חשוב, זה קודש קודשים. אז לימוד ההלכה, מה אתה לומד? הלכה. לפני פרשת שבוע, לפני ספר דברים, לפני התהילים, לפני כל דבר, הלכה. קצת מוסר והלכה, הרבה הלכה.
שאדם ירשום, יכתוב מה צריך לדעת, חידושים, ואז ידע לשמור שבת, תניח תפילין, נתפלל כמו שאמרנו. בעזרת השם לימוד ההלכה זה קבלה גדולה מאוד. אמרנו ציצית, צמר רחלים, מי שיש עליו כותנה יחליף לרחלים, מי שאין עליו בכלל ציצית, ישים ציצית, בעזרת השם. תפילין, בעזרת השם יתברך. טהרת המשפחה, מקווה, בעזרת השם יתברך. הצניעות של האישה, להשפיע על האישה שהיא תתחזק בצניעות. חינוך הילדים בטהרת הקודש, בתלמודי תורה. מאוד חשוב לדחוף את זה, אמרתי לכם שזה הכל. זה עולה על הכל, מי שילמד את בנם בתלמודי תורה, הוא עשה, טוב לו שבא לעולם. טוב לו שבא לעולם, כך כותב רבי חיים ויטל בשער הקדושה. טוב לו שבא לעולם. אז בעזרת השם יתברך, נתחיל מרבי שמעון כמו שאמר הרב. רבי שמעון היקר, שם בשם של אמא וקבלה. בינתיים אתם חושבים, אני אומר שם של אמא וקבלה. לימוד ההלכה, שמעון בן אמא? איך? אילני, תן שאתה יגזור עליך, חיים טובים, תשובה שלמה. רפואה וחיים. לא לפנות לטלפון 053-277-0211, לא לפנות לטלפון הזה. בעזרת השם יתברך, לפנות לטלפון 053-951-8340. 053-951-8340, ישירות אליי, בעזרת השם יתברך. זה המספר לתיקונים, לכל דבר שבקדושה. בעזרת השם יתברך, 053-951-8340. מי שתריך עזרה בתיקונים, כל דבר תיקון נפטרים, תיקון לרפואה, לזיגוג, לזר של קיימא, תיקוני אבונות, נידה, גויה, שתי שפה, לזר ותל, חילוק שבת, ישלח הודעת וואטסאפ, 053-951-8340, בעזרת השם יתברך, ויראה ישועות גדולות, בעזרת השם יתברך. כן. רבי שמעון ישנה ימלא כל חסרונך, רפואה וחיים, הצלחה בכל, אמן ואמן. סייעתא דשמיא הגדולה. בכבוד. עידו מרזוק, שמאלה שם. מרזוק. קריאת שמע על המקרה. לא, זה לא, לא בשמיים, מי? ברוך השם, כל דבר קטן יש בו עצמו. מה הוא מקבל על עצמו? קריאת שמע של המיטה. יש עליה אגזור עליך חיים טובים, גזרות טובות, בשורות טובות. אישה טובה, בית טוב, מזל טוב, הצלחה בכל, אמן. בעזרת השם יתברך. בכבוד, איך השם אח שלי יקר? אלברט היקר, בן אמא. איך קוראים לי אמא? עדה. עדה. איזה קבלה צדיק, משהו קטן? קריאת שמע ועמידה. קריאת שמע ועמידה. אין שדאי, יבטל מעליך כל גזרות קשות ורעות. ויתן לך משאלות לבך לתורה, ותזכה להיות בעל תשובה אמיתי, אמן ואמן. פרנסה טובה, תצליח, אמן. איך השם רבנו פה? כן. יש לי שאלה. אין בעיה, בבקשה. אם אדם קשה לו, יכול לעשות גם לעלות השחר, לצאת כוכבים. אשריך, כן. הבן ישחק כותב, זה תענית משובחת. לילה ויום, הבן ישחק כותב רב פעלים, פשוט רב פעלים, זה נקרא צום משובח. אבל מעיקר הדין לעלות השחר, לצאת כוכבים, זה נחשב יום וזה צום בכל דבר. בסדר? איזה קבלה אתה מקבל צדיק? קריאת שמע של המיטה. אל שדאי ימלא כל מי שעודך לטובה. כל אשר תפנה תשכיל ותצליח לעולם, אמן. איך השם רבנו? כן. מה צדיק? אברהם בן ליזה, שמשמור עליך, אמן. איזה קבלה צדיק? קריאת שמע של המיטה, השם יגזור עליך חיים טובים, שפע גדול, ברכה, הצלחה, פרנסה טובה, בריאות איתנה, אמן ואמן, כן יהי רצון. אמן ואמן, אשריך, שמשמור עליך. יפה, לידו צדיק. איך השם? רבי שמעון? ליד רבי שמעון, כן. איך השם? יוסף. יוסף הצדיק, יוסף, מה מקבל על עצמך? לימוד ההלכה, אין שדאי מלא כל משאלות לבך לטובה, תצליח בכל, אמן. איך השם שם צדיק? משה היקר, רבי משה. איזה קבלה? איזה קבלה? הציצית רחלים. הציצית רחלים, אשריך, השם ישמור עליך, תודה לבורא עולם. יתגדל ויתקדש שם רבה. אין שדאי מלא כל משאלות לבך לטובה, אתה שלום, איתך שלום, כל אשר לך, שלום. שדאי מלא כל משאלות לבך לטובה, אמן ואמן. כן. ללמוד הלכה יותר, אל שדאי ימלא כל מי שעוד ממך לטובה, אמן, יגזור עליך אישה טובה, אמן, פרנסה טובה, בית טוב, הצלחה בכל, אישה טובה בקרוב ממש, בזכות צדיק יסוד עולם בעל הבן אישך, יסדי בבא סאלי, אמן ואמן. אשריך, הנה דין, דין, דניאל, דין, דין,
שנשמור עליך. איזה קבלה צדיק? ציצית. אשר חצי מרחלים רבנו, תוודא שזה חצי מרחלים, שתצליח ותהיה מאושר, אמן. אתם יודעים, כן, גופיה, יש גופיה חצי מרחלים, במקום קודנה היא גופיה. אשריך. אז מה תשים עכשיו? אשריך. אל שדאי מלא כל שעונים לך לטובה, גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, הצלחה בכל, אמן. חבל, איך השם? איך השם פה לידי צדיק? בר היקר, בן אמא? שולמית. אל שדאי ימלא כל שעונים לך לטובה. בר היקר, איזה קבלה? תפילין, אשריך. אל שדאי ימלא כל חסרונך, גזרות טובות, בשורות טובות, חיים טובים ומאושרים, אמן. איך השם צדיק שם? מי לא קיבל ירים את היד פה? כן, כן, צדיק, אח שלי יקר. אופק? אופק היקר. בן אמא? מיכל. מה מקבל על עצמך צדיק? ציצית? רחלים רבנו, תוודא שזה רחלים, השם ייתך פרנסה טובה, תשובה שלמה, מכילה, סליחה וכפרה, אמן. איך השם רבנו? עוד לא קיבל כבר? איך השם? איך? אורי. אורי היקר. אורי בן אמא? בן רויטל. גם בידוי בקריאה שמע השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, תורה בירת שמיים, אמן. הנה, הצדיק הזה פה. כן, מה צדיק? ציצית צמר רחלים, כפיים רבותיי. איזה יופי. אין שדה יגזור עליך חיים טובים, בריאו להם אלף המגן, תצליח בכל, מזל טוב, אמן. יופי, איך השם שם צדיק? כן. רגע, לא לצאת, אנחנו רואים קדיש. קדיש, נזכה בקדיש. אילי בן? יפעת, אין שדה ימלא חסרונך. איזה קבלה צדיק? שמירת הברית, כפיים. אשריך גיבור. אין שדה ימלא כל חסרונכם. שפע גדול, ברכה והצלחה בכל. אמן ואמן, כן יהי רצון. וסייעתא דשמיא גדולה, אמן. איך השם? זבולון היקר. תהילים או הלכה? חשוב הלכה רבנו. הלכה בעיקר, בסדר? תשקיע על הלכה בעיקר. בסדר? שמשמור לך, שתדע יותר, יותר תדע. הלכות, שבת, תפילים, ברכת המזון, תפילת ידיים, בשר וחלב. חשוב מאוד. בסדר? תצליח, אל שדה רפא, ויחזק אתכם לחיים טובים ומאושרים, אמן ואמן. זה רות טובות, כן. אברהם ביט, אבי ביטון. אבי ביטון? הוא חיכה לרב, אמר, רק אם הרב מגיע, אני מגיע, אם שום רב לא מגיע. מי זה אבי ביטון? השם ישמור עליך, אברהם היקר. הוא אוהב את זה. נעים מאוד. לכיף רק, תצליח בכל, אברהם. אברהם, איזה קבלה, משהו קטן. אברהם, ציצית רחלים, אברהם. בסדר, זה גופיה רחלית, תגיד להם, הם יודעים מה זה, ובעזרת השם אתה תזכה לאור עולם. מזוות ציצית אשרנו, מה טוב חלקנו. אין שדה יגזור עליך חיים טובים, אבי אברהם. וימלא כל מי שעוד ממך לטובה, אמן. וכל אשר תפנה, תסכים ותצליח. השם ישמור עליך מכל רע לעולם. ישמור עליך בדרכים, בפרנסה טובה, מזל טוב, הצלחה בכל, כל הקהל הקדוש הזה, אמן. אישה טובה, בית טוב, אישה טובה, בית טוב. אברהם בן אמא? רחל, שאתה יגזור עליך אישה טובה ואני אקדש לך בחופה, אמן. אולי תפתיע גם בבן זכר ואני המוהל, אמן. אשריך, צדיק, אשריך. רב נתן סלו, נתן. נתן סלו, היקר, איזה קבלה צדיק. כמה ממסקים לנקודה של הרב קצת. איך השם צדיקים? נתן בן יהודית, איזה קבלה צדיק? הלכות, חזק וברוך, שמגזור עליך תשובה שלמה, רפואה וחיים, הצלחה בכל, אמן. איך השם צדיק? אני? כן, השם יקר, אתה. ישראל אוחיון. איך? ישראל אוחיון. ישראל אוחיון היקר, בן אמא? מרים, זכיחה. טבח שמולד. איזה קבלה צדיק? תחזור למניין בנץ. תחזור למניין בנץ, כפיים רבותיי. אל שדאי ימלא כל מי שעלה לבך לטובה, רפואה וחיים. גזרות טובות, הצלחה בכל, אמן. תראה מאחוריך מישהו הציץ שם, תכניס אותו. יוסי, בוא צדיק, תיכנס צדיק, יוסף, היקר, יוסף הצדיק. איש חסד ענק. איש חסד ענק. אבו סיינר, כן, הוא נראה ככה. אשריך. מה אומר אח שלי יקר, איזה קבלה קטנה איתנו גם? הצדיק, מה הוא מקבל על עצמו? קריאת שמע על המיטה, נו, הכי פשוט. הלכות. גם לימוד ההלכה, לחזק את לימוד ההלכה. אשריך, יש עדיין מלא כל מי שעולה לך לטובה, אמן. גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, הצלחה בכל, אמן ואמן. הרב
ויברך את מוריס ויסה. מוריס? נכבד הכלים שם. מוריס ויסה יקר. איש חסד ענק. איש חסד ענק שבענקים, אבוס ענק, כל הכבוד, הנה הוא עכשיו לא נסתר. רק ניתן את המספר. המספר שלנו זה 053-951-8340. 053-951-8340. בעזרת השם יתברך. רבנו, מה מקבל על עצמו צדיק? קריאת שמע, צמר חלים יש רבי? זה גם חשוב, בסדר? תחזה גם רבי, הוא מקבל על עצמו גם, השם ישמור עליך, אל שדה ימלא כל מי שעוד ממך לטובה, אמן. רפואה וחיים טובה, בירת שמיים, פרנסה טובה, מזל טובה, הצלחה בכל, אמן ואמן. פה החברים, פה, כן. אחרון חביב, ירד שמשיך, כן. שלמה קנן. רבי שלמה קנן היקר. שדאי לא רוצה לבית כנסת. איי איי איי, מכניס את התורה לבית כנסת, בלי עין הרע. יוסף קנן חופה, בן. יוסף קנן חופה. בעזרת השם את שדאי גזור עליו, אישה טובה! אמן. בית טוב! אמן. מזל טוב! אמן. בזכות דבר יוחאי עדנו. את שדאי גברך אתכם, ועוד הוא יקבל גם משהו קטן בשיעור צדיק? תפילין. שם ישמור עליך, שדה יברך אותך ויאריך ימיכם לטוב, שנותיכם בנעימים, לחיים טובים ומאושרים, אמן ואמן, כן ירצון, אמן ואמן, שם ישמור עליכם, אמן. יפה. מי עוד איתנו פה מהחברים פה? פה באמצע אח שלי, תרים לו ידיים, תזכו, כל אחד ייקח קצת. גבאי, גבאי, נועה, מישהו, נו, קריאה, דבר. גבאי, זה גבאי באמצע? איך השם, איך השם שלו? איזה צדיק. נועם, תרים את הידון. אשריך, נועם שלנו יקר גיבור. יש לנו נסיעה ארוכה, אנחנו צריכים לתפוס לוקוסים גדולים בכבוד שבת. נועם היקר, מה אומר צדיק? ציצית, צמר חילים, אבנו. אה? שם ייתן לך כל התורה כולה. כל מי שלא נבחר לטובה, רפואה וחיים תורה וירת שמיים, הצלחה בכל, אמן ואמן. רבי מרדכי בן מיכל היקר, מה מקבל על עצמו בלי נדר ולהשתדל? הצדיק, לימוד ההלכה, תשתדל גם לחזיק את ההלכה. השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, אישה טובה, בית טוב איתו בזמנו, רפואה וחיים אמן. אור, אור היקר, מה נשמע אור? אשריך אור, בא לשיעורים, מחזק את השיעורים. אבא, יש פה עוד בחור שם. אור, איזה קבלה? אור, איזה קבלה, צדיק? אה? מקווה, אשריך, איזה יופי. שדה יגזור עליך אישה טובה, בית טוב, קדושה, טהרה, תצליח בכל, תשובה שלמה, אמן ואמן. יפה, ברוך השם. כן. חיים בן מזל. איך? חיים בן מזל. חיים בן מזל, שמשמור עליך. כן, צדיק. תפילין, אני שדה יגזור עליך חיים טובים, אמן. תשובה שלמה, גזרות טובות, אמן. איך השם, צדיק? שמעון. שמעון היקר, עוד שמעון, רבי שמעון. שמעון בן גילה. שמעון בן גילה היקר, אני שדה ימלא כל חסרונך, אמן. איזה קבלה, צדיק? אמן. כל יום לימוד תורה. שעה לפחות, שמגזור עליך אריכות ימים ושנים, ברכה, הצלחה וסייעתא דשמיא גדולה, אמן. שמשמור עליכם, אמן. איך השם הטוב, צדיק? גיא. גיא היקר, רבי גיא. שמשמריך ויחייך. מה אתה צריך ישוע, גיא? אתה נשוי? ברוך השם. אתה בן נועם, נועם בן... הבן נועם? הבן נועם בן? בן אנג'לה. נועם בן אנג'לה. שדה ירפא אותו, ויחזק אותו לתורה ויראת שמיים, ויהיה צדיק וקדוש, ויהיה מזל טוב, ויצליח בכל, אמן. אמן, וכל האחים והאחיות, כל המשפחה, אמן. שכן, איך השם רבנו פה? ישראל חיים. בן? סוכרה. סוכרה, שמשמור עליך, איזה קבלה קטנה. אשריך הלכות, חזק את זה רבנו, מאוד חשוב, יותר מהכל, יותר מגמרא, יותר ממשנה, יותר מהכל זה לימוד ההלכה. תזכור רבנו, מאוד חשוב, תלמיד חכם, שתדע את הכל, תראה שולחן של שבת, איך מפנים אותו, המוקצה ובורר, כל כך הרבה דינים בהלכה, חשוב רבי. הלכה? יופי, חזק את זה עוד רבנו, שדה יאריך ימיכם בטוב, שדה ימלא כל מי שעוד אתכם לטובה, אמן, תצליחו בכל, אמן. רפואה שלמה ל? דנה בת אסתר. בת אסתר, שדה יגזור עליה רפואה שלמה, פת הרכש והגוף, אמן. וזיווג הגון, אמן. דוד בן אסתר, זיווג הגון, חיים טובים ומאושרים, אמן. אביבה בת אסתר, הצלחה, זיווג הגון, חיים טובים ומאושרים, אמן.
הבן אחד. בסוף רבנו? אמנון חיימו. אמנון חיימו, צדיק, תהיה בריא. יפה, אני אומר קריאת שמע ואני רוצה להוסיף את הוידוי. אל שדי יוסיף לך חיים טובים, אמן. מה צדיק? הציצית צמר החלים. מה זה כבודו? תמשוך, אני אראה לפי הצבע. אם זה לבן לבן, זה הגופייה, זה הקוטנה. זה קוטנה, זה דרבנן. זה טוב. אבל יש לנו מיליון דולר, ויש לנו 100 מיליון דולר. אז ניקח 100 מיליון דולר, נכון רבנו? לא, הכוונה ברוחניות, רק לסבר קצת את האוזן. אז נצח, נצחים, לקיים מצוות עשה מן התורה היא פי אין סוף מצוות רבנן. בסדר? נכון? לכן אנחנו אומרים, דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרא, ספק דרבנן לכולה. אז זה יהיה מצוות עשה מן התורה, שיהיה לחומרא, תזכה לקיים את כל התורה כולה, אמן. בסדר? אז הלוואי ותזכה לציצית שהיא צמר החלים. בסדר? צמר החלים, ואל שדי ייתן לך כל מי שלא יבחר לטובה, אמן. הצלחה בכל, אמן. השם ישמור עליכם, אמן. הרבים, מה שלומך? איך השם? איך השם של כבודו? רבי מיכאל היקר, איזה כוונה צדיק? הלכה. לימוד ההלכה, אל שדי ייתן לך שפע ברכה והצלחה וגזרות טובות, בשורות טובות, חיים טובים ומאושרים. אתה שלום, בנך שלום, כל אשר לך שלום, אמן ואמן, כן יהי רצון. השם ישמור עליך, אמן, תצליח בכל, אמן. מה צדיק? זיווג לאחים שלי. זיווג לאחים, איך השמות? דניאל בן מזל. דניאל בן מזל. יהודה בן מזל. יהודה בן מזל. שדי ימלא כל חסרונה ויגזור עליהם זוגיות מושלמת, אמן. אמן. מי עוד לא קיבל ירים את היד צדיקים? תעזרו לי. הצדיקים? הלכה, לימוד ההלכה, מי קיבל? שמשמור עליך. אל שדי יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, הצלחה בכל, וסייעתא דשמיא גדולה, אמן ואמן. מי עוד לא קיבל קבלה? שם בפינה שם, איזה צדיקים מסתרים. אנחנו לא מדברים, תרימו יד, תזכו עכשיו חכים יהלומים. תזכו עם כולם, יהלומים. איך השם רבנו שם בפינה? דוד היקר, בן אמא. דוד בן שמחה? השם ישמור עליך, אמן. קריאת שמע. קריאת שמע. אל שדי ייתן לכם שפע רפואה וחיים, וסייעתא דשמיא גדולה והצלחה בכל, אמן. אמן. מי עוד שם לידך צדיק? איך השם? לירן בן רינה, מה מקבל? לבוא לשיעורים יותר, שמיתן לך שפע ברכה ופרנסה טובה ומזל טוב והצלחה בכל, אמן ואמן. אשר לכם ישראל, לידו? נאור בן ציפורה, איזה קבלה? הלכה. הלכה, לימוד ההלכה, אשר לכם, הלוואי, בורא עולם, מי ייתן? כל הלכה שלומדים, עושים, מקיימים, מתחדשים, כמו תינוק שנולד, אומר ברן. שמגזור עליכם חיים טובים, גזורות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, הצלחה בכל, תשובה שלמה, אמן. לידו? לידור בן אילנה. נשאר, קבל עצמו להישאר, היה מחשבה להוריד? נשארים. נשארים בארץ. שדי ייתן לך שפע גדול, ברכה, הצלחה, תשובה שלמה, מחילה, סליחה וכפרה, אמן ואמן. רבנו קיבל, נכון? אתם, ברוך השם. איך השם פה? קיבלת? אגם היקר, בן אסנת, ציצית, אין שדי יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה מכילה, סליחה וכפרה, רפואה וחיים, טובה ליראת שמיים, אמן. פרנסה טובה לכולם, מזל טוב והצלחה בכל העניינים, אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. כן. שאלה. כן. הסידור אפשר כאילו... טוב לקרוא מהסידור, אם יש עניין אחר ואדם זוכר טוב, הכל טוב, אין בעיה. בסדר? יופי, ברשותכם, יש פה עוד מישהו שלא קיבל? כן. צמר החלים, התורה ציפתה עלינו דווקא ציצית שאדם לובש על הגוף, דווקא שהיא תהיה עשויה מצמר החלים. כן? זה בחנות, אתה אומר לו צמר החלים, אני רוצה ציצית גופי על צמר החלים, הוא נותן לך, יש צמר כותנה? זה
ויש צמר יחידי. בדרך כלל זה כותנה. מה שיש לכם כל הגופיות זה בדרך כלל כותנה. תראה לי, אתה צמר, השכה. השכה, כן, זה חלק במסודר, צדיק. אבו סענק, אתה מקיים מצוות עשה מן התורה. דבר אל בני ישראל ועשו להם ציצית. זכית שמשמור עליכם. רבי אברהם גם ציצית, תזכה נשמה. תכתוב צמר חלים, תצליח בכל אמן. יופי, נעמוד על הרגליים, נעשה לנו מלכות שמיים, נגיד הקדיש. רגע, רגע, תראה, תראה, מה התגלה לנו שם, צדיקים. איך השם צדיק יקר? איך השם אח שלי יקר? שלך. בנימין היקר, בן אמא? איך? טאווה? טאווה. איזה קבלה צדיק? משהו קטן, תיקח אח שלי. שמע ישראל, לפני שאתה נרדם, אתה רוצה שקריאה שמע? יופי, השם יגזור עליך חיים טובים, פרנסה טובה, בריאות, הצלחה בכל, אמן ואמן. איך השם? שחב בן? סוניה, איזה קבלה? אני איך תפילין? תפילין, יפה, תראה מה... טוב שעמדנו, ברוך השם. עוד מלכות שמיים, זה דיינו. שאתה יגזור עליכם חיים טובים, תורה מן השמיים, פרנסה טובה, מזל טוב, תשובה שלמה, אישה טובה, בית טוב, אמן. איפה הצדיק שיושב שם בחילה? גם איזה משהו קטן? אה, זה משה קבל. משה חמוד. משה, איזה קבלה אתה מקבל עצמך? נגיע בזמן. צדיק. סוף סוף אני יכול להגיד לך, תגיע בזמן. תמיד אומר לי עליו, תגיע בזמן. אוי, תתה, נזכה להגדיל תורה לאדירה. מי פה, משה? תראה מי פה בכניסה, שם לא פספסנו איזה מישהו עומד שם, הנה שם, מציצים עלינו. יש שם עוד משהו? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לבגרם עליהם לא מזוות של מדוני החפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש, שמי רבה, ועלמא דיבר על חירותי וימליך מלכותי ויצמח, ורקנה ויקרב ומשיחם. חי יכון ויום יכון וחד רבות ישראל בעגלה בזמן קריב דימו אמן. יהיה שמי רבה בברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתעדר ויתעלה ויתעלל שמעד קודשה ורכבו לעולה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן מעלמא ואימו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון ועסקים ורואית הקדישתת והתראת לבדי בכל אדר ואדר ילן ארון ונכון חינם וחזדה ורחמם מן קודם אמרי שמעברם אימו אמן. יש אל אמר רבה, מן שם היה, חיים בסבא וישועה ונחמה ושזבא ופועה, כולה וסליחה וכפרה.
רווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ומועמד. עשה שלום עם רומם וברכה ואביה, עשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ומועמד. נגיד שיר למעלות לרפואת כל חולי עמו ישראל. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים ומאין יבוא עזרי. עזרי מהם אדוני עושה שמים וארץ, אני אתן למות רגליך, אני אלוהים שומריך, הנה לא יעדום ולא ישן שמור ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך, אני אדם מנך, אבו משום שלא יקר גם יאף בלילה. אדוני שמורך מכל רע, שמור את אשר אדוני. שמור את צדך עבריך מעתה ועד עולם. שהצדיקים אדוני מאוזן באורי צהרה ויעזרם אדוני פלטם ולדם ורשם ושם. יחס ומוריס בבי אמיתם וכוי וכולם יחלים לאדוני. יתגדל ויתקדש שמה רבה. ועל מה דברך ירעותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב ומשיחה. חי יכון וביום יכון וחי את כל בית ישראל בעגלה מזמן קרים ואימו אמן. שמה רבה מברך לעולם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפר ויתרומה ויתנשא ויתעדה ויתעלה ויתעלה לשמה דקודשה וריחו לעולה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ויבו אמן. יש אל אמר רבה מן שמיה חיים וסמה וישועה ונחמה ושזבה רפואה כולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ויבו אמן. עשה שלום עם עמם וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ויבו אמן. אל שדה יברך את כולם, ואת הרב היקר, שליטה. שם ישמרו ויחיו, איש שם אדוני, מבורך מעטר גדולה משמרה, חבותינו, קדושים ורבם, צבי יעקב, משה ואהרון, יוסף, שלום ומלא ברחמים, אמורנו ורבנו, עטרת ראשנו, רב הקהילה, עזרת השם לזכר רבים, השם הטוב. מישל יצחק אוחיון. רבי מישל יצחק אוחיון, בן אמא? מרים. מרים, אל שדה ימלא כל משאלות ליבך לטובה. אתה שלום, ביתך שלום, וכל אשר לך שלום. כל אשר תפנה, תשכיל ותצליח, ולא יתחלל שמו בכם לעולם, ויתגדל ויתקדש מרבה על ידכם ועל ידינו לעולם, ואל שדי ישפיע עליכם פרנסה טובה להגדיל תורה אדירה, ותשובה שלמה, מכילה, סליחה וכפרה, חוכמה מן הוודע, ללמוד תורה לשמה, אתם תצליחו בכל העניינים, וכל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו בסייעת הלשמה הגדולה, בזכות בעל הבן ישראל ובן נוסף חיים, אמן ואמן. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך.